מנצח בעיניך במלחמה על התודעה העולמית? זו שאלה קלה מדי. אין ספק שהאויבים שלנו בשלב הזה מנצחים אותנו ובענק. אין בכלל מה לדבר. עובדה, אנחנו נלחמים בשטח, מנצחים בשטח, ובזמן הזה בעולם יש מחשבה אחרת לגמרי על מה שקורה בעזה, על הפעולה הצבאית של צהל, על מה אנחנו עושים שם, על זה שיש פה רעב, ועל זה, זאת אומרת, בעזה יש רעב, ועל זה שישראל תוקפת כאג'נדה עיתונאים וילדים ונשים. אני יכול להמשיך ולעוד ועוד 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 ועוד, והעולם אוכל את זה. אוכל את זה, הוא בענק. אז בהחלט במלחמת התודעה, חד משמעית, חמאס מנצחים, ולמעשה זה הנשק היחיד שיש להם. זאת אומרת, אבו עוביידה, למי שעוד לא הבין, הוא הרבה יותר גדול אפילו מיחיא סנואר. וואלה. וואלה. ברמה שאם אתה נכנס לעזה, והם אומרים לך אבו עוביידה, ואין לך מושג מי זה אבו עוביידה, זה כאילו אתה חייזר. אין כזה דבר שאתה לא יודע מי זה. והסמל הזה, הסמל של חמאס, הפה המלוכלך של חמאס, הוא עומד מאחורי חלק מהקמפיינים הכי משוגעים שהיו כנגד מדינת ישראל. גם באידיאולוגיה, במחשבה, בתחמון שלו. הוא תחמן. אחד מהתחמנים הכי מטורפים שהוא חכם, חבל על הזמן. אבל הוא מחבל ארור. שקרן ארור. אבל הוא אינטליגנט. ואת זה אנחנו צריכים גם להבין. האויבים שלנו לא טיפשים. האויבים שלנו לא הם כפכפים. נכון? אנחנו רואים אותם, חלק מהמחבלים באים כפכפים ונראים כמו איזה, אתה יודע, מתקופת האבן. כן. אבל הם לא. יהיה קשה להשתחרר מהאימג' הזה שקיבלנו בשביל העשירי. איזה אימג' אבל מהצד של מי? אנחנו כישראלים, אסור לנו להשתחרר. לצערי הרב אני רואה שחלק כן. כן. באמת אני אומר לך, תקשיב טוב. אני מרגיש שחלק מהישראלים שכחו את 7 באוקטובר. ואני מרגיש שחלק מהישראלים גם מהדהדים נרטיב של ארגון טרור. מה זאת אומרת? מתוך החברה היהודית אפילו, לא רק מחברה הערבית. תראה לי את זה בבקשה. יש לי עוד שאלות על מה שאמרת מקודם, שזה היה דברים מאוד מעניינים, אבל תגיד את זה בבקשה, תרחיב. יש קמפיין הרעבה גם בארץ? איך הגענו למצב הזה? איך הגענו למצב שיש ישראלים, יהודים וערבים? אבל בוא, אתה יודע מה? בוא שנייה אחת, אני אתמקד בחברה היהודית. איך הגענו למצב שיש בתוכנו, מתוך החברה הישראלית, ועוד מתוך החברה היהודית, שמהדהדים נרטיב של ארגון טרור, ומצטרפים לקמפיין הרעבה שיש בעזה. כולל אמנים שחתמו על כל מיני מכתבים, ושפים שחטפו על כל מיני מכתבים, ועיתונאים שחתמו על כל מיני מכתבים, וטייסים, ולא יודע מה, וסרבנים כאלה ואחרים. איך הגענו למצב הזה? זה אתה אומר בעצם לשכוח את 7 באוקטובר. זה לא רק לשכוח את 7 באוקטובר, זה אפילו יותר גרוע. זה לשכוח מה עשו ב7 באוקטובר מחבלי חמאס, ואז להדהד את הנרטיב שלהם. לאן הגענו, חבר'ה? למה זה כל כך מקומם אותך ברמה האישית? זה מקומם משום שאני פטריוט. בלי קשר להיותי ערבי או יהודי, או אתה יודע מה? בלי קשר אם אתה ימני או שמאלני, בלי קשר אם אתה דתי או חילוני. אין קשר. אני ישראלי, אתה ישראלי, כל מי שפה הוא ישראלי. ואני פטריוט ישראלי. אני באמת צוחק על זה כל הזמן. אני אומר הנה, אתמול נבחרת ישראל בכדורסל הפסידה. התבאסתי איך אני מבואס. בא לי היה שנצח את יוון, נעלה לרבע הגמר, ואפילו נפתיע, ואולי גם נגיע לחצי, ואם בכלל אנחנו בחצי, אז יאללה, אני כבר בראש בפנטזיה שאולי גמר. זה סתם כדורסל. אני אומר לך, אני מבואס. רק על זה שהנבחרת שלנו הפסידה. ואז אתה קם בבוקר, אוקיי? ואתה אומר לעצמך, תראה את המציאות שלנו. אנחנו שומעים על חדשות רעות מעזה. שומעים חדשות רעות מירושלים. שומעים חדשות רעות באופן כללי. אתמול החות'ים גם מצליחים לבצע בפעם הראשונה או השנייה פעולה שפגעה. ואתה אומר לעצמך, איך אנחנו לא מאוחדים? איך אנחנו לא כולנו ביחד, כל ישראלי פה, לא מאוחד נגד האויבים, ואנחנו תורמים לאויבים שלנו בצורה כזו או אחרת. איך נראה בעצם להיות מאוחדים נגד האויבים? אני חושב שבנקודה הזו, ואני יודע שזה לא קשה, שזה לא קל, אני יודע שזה מאוד קשה אפילו, כי בסוף, ברגע שאתה מביא פערים פוליטיים בין צד מסוים לצד אחר,
אני יודע שזה אפילו כמעט קלישאתי להגיד את זה. להגיד, חבר'ה, יאללה, בוא נהיה מאוחדים. אבל אני חושב שכל צד, ואני לא מדבר לצד מסוים, באמת שאני מדבר לכל ישראלי. ושאני אחזור על החלוקה הזאת, לא אכפת לי אם אתה עמדות ימניות או שמאלניות, אם אתה יהודי או ערבי, או אם אתה דתי או חילוני או חרדי, לא משנה לי. כל ישראלי פה. אני חושב שאנחנו חייבים לדעת שבשלב הזה, אנחנו חייבים להיות מאוחדים למען החיילים שלנו. בשלב הזה, לפעמים יש החלטות שהתקבלו, שהם לא יהיו אפילו 60-70% ממה שאנחנו היינו מקבלים או מבינים, ועדיין, כיוון שההחלטה הזאת התקבלה, והיא תתבצע, עובדתית אנחנו רואים שהיא מתבצעת, אנחנו חייבים להיות שם כדי להביא גב לאותם חיילים שהולכים לצאת ולבצע את המשימות האלו ואת הפעולות האלו. וזה המקום שאני בא ואני אומר, לשים שנייה אחת בצד את כל הדברים האלו, ואתם יודעים מה? אפרופו שינוי. אוקיי. הנה אנחנו מתקרבים. אנחנו כבר כמעט בסוף 2025. שנת 2026 זה שנת בחירות. זה הזמן שלכם. זה הזמן שלכם וזמן המחאה למי שיש לו בעיה עם השנתיים האחרונות. זה הזמן שלכם לעלות ולהביא רוח חדשה. זה הנקודה. אבל בשלב הזה, עובדתית, כל דבר שנעשה, שקידם אג'נדה אנטי-ישראלית עם הדהוד נרטיב של ארגון טרור, רק פגע במדינת ישראל ובחיילי צה"ל. וואו. טוב, אוקיי, אני אעשה ברשותך כמה דברים שאני רוצה להגיד. קודם כל, אני שמח על ההבהרה שאתה עושה עכשיו, כי זה ממש עלול להתפרש פוליטית, הדברים שאתה אומר. מי שמכיר אותי ויודע מי אני ועוקב אחריי, יודע טוב מאוד למה אני מתכוון. כן, כן, נכון. אבל יש פה באמת דיון שלם שצריך לקיים על הדעות השונות, כל הדעות שיש כרגע בחברה הישראלית, וזה באמת מרתק. בא לי להגיד קודם כל, שאנחנו כרגע מקליטים את פרק 200. זל טוב, מברוק. ממש אני שמח לעשות אותו איתך. גאווה גדולה, אחי, באמת. שמח מאוד לשמוע. ושבעצם אנחנו נמצאים בתוך התקופה של האירוע שאתה חלק ממנו, התקשורתי מאוד, שכולם היו רוצים לשמוע עליו. האם אתה יכול לדבר עליו? אנחנו מדברים על אירוע, גם התקיפה שלי, שתקפו אותי בתל אביב, ממש לא רחוק מכאן, וגם אירוע שבו נפלט לי כדור מהנשק. בשלב הזה, היות ואנחנו ממש באוטוטו בתחילת דיונים בבית המשפט, אז עורכי הדין שלי הם מה שנקרא, לוקחים את המושכות בנושא הזה בכל מה שקשור לפרשה הזו. כל מה שאני יכול להגיד לך, שלא משנה מה יהיה, אני אמשיך בכל הכוח. בכל הכוח, כי ראיתי שחלק מהאנשים אמרו, הנה, זה מה שעכשיו יגרום לו לעצור, וחלק אפילו מהחברה הערבית צחקו ואמרו, הנה, עכשיו הבין מי הוא ומה הוא. האמת שהבנתי מי אני ומה אני. ואני אדם שלא מוותר, אני אדם שילך עד הסוף עם האמת שלו, ואני אדם שימשיך להיאבק למען המדינה הזו, ולמען החיילים האלו, ולמען החטופים שלנו, ולמען ההסברה הישראלית, והמשפחות השכולות, והמדינה כולה, כדי שפה נראה עתיד טוב יותר לכל הילדים שלנו, ובכלל גם לנו, אנחנו רוצים לחיות פה יותר טוב. אז אני מבטיח לך דבר אחד. לא אעצור, לא משנה מה. אז זהו. אז קודם כל, הדבר הזה שאתה מדבר עליו, זה הדבר שהכי מעניין אותי לגביך, ואני אשמח לשאול אותך עליו. האמת הזאת שאתה הולך איתה בכזה, אין לך ספק באמת שלך, וזה מדהים. אבל אני גם רוצה להגיד באמת שאני מעריך את מה שאתה אומר, ואני מכבד את זה, ואנחנו באמת לא ניכנס לשם. כן, היה לי חשוב לשאול אותך. בטח, בטח. הגיוני לגמרי. כן, אז אוקיי, אז אני רוצה להחזיר אותך לדבר הראשון שדיברנו עליו, שבעצם אמרת שם כמה דברים מדהימים, בנוגע לכך שאנחנו מפסידים במלחמה על התודעה. כן. האם אתה יכול יותר להסביר מה זה אומר? אוקיי, יש באמת את הגאונים שנמצאים בחמאס ומנצחים אותנו, אבל מה ההשפעות של זה? איך זה נראה בעולם באמת? למה זה צריך להדאיג בכלל ישראלים? אתן לך דוגמה. לא מזמן נבחרה לשרת הפנים, סלש סגנון קצת חלק מהתפקיד של שרת הפנים בבריטניה, זה גם מה שנקרא אצלנו הגבלה טיפה לביטחון הלאומי. אוקיי? כלומר, שרת הפנים סלש הביטחון הלאומי אחראית על כל נושא ההגירה, אחראית על MI5, שזה כביכול
מקביל לשב"כ שלנו, יש חילופי מודיעין בינינו לבין בריטניה, אז המודיעין הזה חשוף גם בפני אותה שרה. השרה הזו היא אנטי-ישראלית, מובהקת, עם תמיכה חסרת תקדים באנטי-ישראלים בבריטניה, מחזיקה שלטים, פרי פלסטיין, ועם אמירות אנטי-ישראליות מובהקות. הגענו לזה. פעם זה היה ברמת הפגנות ברחובות, ואתה אומר לעצמך, אוקיי, כל עוד הם לא בתפקידים הבכירים, אז הם המשיכו להפגין ולקלל ולהיות קיצוניים ולהסית לאלימות ולאיים וכל הדברים האלו. ולהיות אלימים. אבל עכשיו הם מגיעים לממשלות. ולא רק, הם תופסים משרות בחירות. אבל להרבה ישראלים יש בראש מחשבה של שיעשו מה שבא להם. לא מעניין אותם. איך? הרי בסוף, כל מדינה מערבית, וזו הבעיה הכי גדולה שלנו. אנחנו לא, אין לנו את ההבנה, לא שאין לנו את ההבנה. יש אנשים שכן מבינים את זה, יש אנשים שפחות מבינים את זה. אז בואו רק נדייק את הדברים. אנחנו מדינה מערבית, עם סט ערכים מערביים, ומבחינת הטריטוריה נמצאים איפה? במזרח התיכון. מסביבנו אין מדינות מערביות. לבנון לא נקראת מדינה מערבית. שזה כביכול הכי קרוב לישראל. אני גם מבחינת כי אם תלך לביירות, יש חלקים בביירות, שאתה אומר זה תל אביב. מה אתה אומר? בטח, מועדונים, מסיבות, אלכוהול, יציאות, זה באמת, אני אומר לך, סצנה של תל אביב, כפול 2 אפילו. מה אתה אומר? חבל על הזמן. אבל החלקים האלו לא משקפים באמת את המדינה עצמה, שנשלטת על ידי ארגון טרור, ורק לאחרונה, בזכות מדינת ישראל, כן? הלבנונים סוף סוף מתחילים לאט לאט, וממש לאחרונה הממשלה העבירה את החוק הזה, את ההחלטה בעצם, לאסוף את הנשק מחזבאללה, והם עכשיו יש להם בלגנים שם. אבל בפועל, מי שפעם קבע, או לפחות עד עכשיו, קובע מי יצא למלחמה ומי לא יצא למלחמה, זה ארגון טרור. אז אי אפשר לקרוא ללבנון מדינה מערבית או דמוקרטית. אי אפשר גם לקרוא לדוביי, זאת אומרת לאמירויות או לבחריין, גם מדינה מערבית, משום שנכון שאתה הולך לדוביי או אבו דאבי, ואתה חושב שאתה נמצא בניו יורק, אבל בשורה התחתונה, לך תעשה את הפודקאסט שלך בדוביי, ותדבר על ההנהגה בדוביי. בוא נראה אותך שורד יותר מ5 דקות. אין באמת חופש ביטוי, אין באמת את החופש דת, כי אני אקח דוגמה. למשל, לך לכל מדינה ומדינה אחרת שיש בה, שברמדאן לא יכולים לאכול בחוץ. אבל אתה לא מוסלמי, אז למה שאתה לא יכול לאכול בחוץ? אז אין לך באמת את החופש הזה. והמקום היחיד שיש לך, עם הבעיות, ושלא תבין אותי לא נכון, ואתה רוצה אחר כך נדבר על מה הבעיות ומה הפתרונות שלהם, נדבר על מה הבעיות והפתרונות שיש במדינת ישראל. מה הבעיה? הבעיה שפה אנשים אוהבים, ובכלל בעולם האנטי-ישראלי, אוהבים להתרכז במה לא טוב במדינת ישראל, מראים רק את הרע, רק את הנגטיב, כן? ואז נוצרת האשליה שמדינת ישראל זה המדינה הכי גרועה בעולם. אם עכשיו אני אתחיל להתמקד רק בדברים הרעים שיש בארצות הברית, או בכל מדינה באירופה, או כל מדינה בטח או בטח במזרח התיכון, אני מוציא אותם יותר גרועות מישראל by far אפילו. מה אני רוצה? אני רוצה שנראה את הדברים הטובים, החיוביים שיש במדינה הזו, ביחס לכל דבר ודבר, מבלי להיות נאיבים ולהתעלם מהדברים הרעים שיש במדינה שלנו. אז אני מאמין שדרך הדברים החיוביים, ביחד נוכל להיות חזקים, כדי לטפל בדברים הפחות טובים. אז רק מהמקום הזה, מהנקודת פתיחה הזו, שאני במדינת ישראל, במזרח התיכון, במדינה מערבית, עם סט ערכים מערביים, זה המקום שלי שאני יכול להגיד, וואלה, אני כן יכול להסתכל על הדברים הטובים, לחזק אותם ולפעול כנגד הדברים הרעים, ואפילו לבקר את הממשלה שלי אם היא לא מצליחה לעשות את זה. אלו הדברים שיש הבדל גדול בינינו כמדינה במזרח התיכון שהיא מערבית, לבין שאר המדינות במזרח התיכון שמסביבנו ובכלל שהן אפילו לא קרובות להיות חצי חופשיות, אוקיי? למרות הטוב שיש מסביב מה שנקרא כמו בדוביי ואבו דאבי שזה האמירויות, או במנאמה שזה בחריין וכן הלאה. ומהמקום הזה, בגלל שאנחנו לא מבינים את המנטליות, ובגלל שאנחנו לא מבינים את החשיבות הזו שאנחנו מדינה מערבית, ולכן יש לנו גם תלות. הייטק? אוקיי, בוא ניקח החלטה עכשיו. בריטניה מחליטה לסגור, ראית, שמעת מה הנשיא ארדואן אמר? אני עכשיו סוגר את מה שנקרא, את כל הקשרים שלי עם ישראל, אני רוצה לסגור. זה טורקיה, שזה מכה לשני הצדדים.
גם הטורקים נהנים מפירות הקשר איתנו, מה שנקרא. אבל בסדר, אפשר לשרוד את זה, אפשר למצוא אלטרנטיבה אחרת. אבל אם יקרה מצב שבו אנטי-ישראלים מגיעים לרמות הכי גבוהות, ולמעמדים הכי גבוהים, ולמשרות הכי גבוהות, בבריטניה, בארצות הברית, בגרמניה, באוסטרליה, המדינות האלו, בהשראת אותם נציגים אנטי-ישראלים, יכולים לסגור את הברז על כל המדינה, ואז אין לך לא הייטק, לא שום דבר, ולכן אנחנו חייבים לפעול כאילו זה זירה שמינית. טוב, אני רואה לגמרי את מה שאתה אומר, וזה באמת, אתה מסביר את זה בצורה באמת ממש ממש טובה. העניין הוא שמה שאני מקבל כקונטרה לדעות כאלה בפודקאסט הרבה פעמים, זה שאתה בעצם הראת תרחיש שבו בעקבות היפרדות של המערב מאיתנו, אנחנו הופכים ללבנון. נכון. אז אנחנו לא נהפוך ללבנון, כיוון שבתוכנו, השורש והבסיס הוא חינוך מערבי, ובסיס שבו אנחנו, כמדינת ישראל, כן תמיד חפצים לשלום, כן חפצים לחיים, ולא למוות ומלחמה. אז קודם כל אני לא בטוח בנוגע לזה. האם זה באמת מה שקורה כרגע? בוא נדבר על זה, אחי. אני אשמח, אבל לפני זה אמרת משהו שאני מרגיש שבטח יהיה להרבה מאזינים בראש, כדאי להגיד אותו, שהמרכיב ההבדל בינינו לבין לבנון והדוגמאות הנוספות שנתת, זה שזה מדינה יהודית. אל תשכח ואתה ערבי ישראלי, וזה חשוב להבין. אל תשכח שיש פה 2 מיליון ערבים ישראלים, ואל תשכח שבטריטוריה אנחנו שכנים. לכן זה לא משנה. זה לא משנה? עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. לא אמור לשנות. אני אגיד לך גם למה מבחינתי לא אמור לשנות. 70% מיהודי ישראל הם כלל לא אשכנזים ולא מאירופה. וחלק באים לצורך העניין ממדינות ערב, כן? חלק למשל מאתיופיה. יש יהודים פרסים. זאת אומרת, המנטליות הזאת היא קיימת, ועדיין המנטליות המזרחית, המזרח תיכונית, אף שהיא קיימת, אתה רואה פער אדיר, אוקיי? בין, לצורך העניין, יהודי המזרח, והערבים הישראלים פה, לבין ערבים במדינות אחרות, בין אם זה לבנון, סוריה, יש פער אפילו בין הערבים הישראלים, לבין הערבים בגדה ובעזה. פער אדיר. באמת יש? אדיר. הן באינטליגנציה, הן בגישה, בתרבות, חד משמעית. עכשיו, ברור שיש אלמנטים... אני מתנצל על הבורות, כן? ברור, אבל יש גם אלמנט, ברור שיש אלמנטים דומים, במסורת ובתרבות ובדת. ברור. אבל, אם אתה בא להשוות ערבי ישראל, אתה יודע מה, אני חייב לפי יותר טוב. אתה יודע מה בערבי הגדה, ועזה מה קוראים לערבי ישראל? אתה תופתע. ערבי השמנת, שמנטו. יעני, אנחנו... אני לא מופתע בכלל, האמת. למה מותר להגיד את זה? כאילו אנחנו כוסיות. כן. אתה מבין? כן. למה? כי הם כאילו כל הזמן במלחמות, והם נאבקים, והם כאילו ברחובות, ואנחנו באוניברסיטאות. אתם נהנים מהקולוניאליזם כביכול בעיניהם. איזה קולוניאליזם? בעיניהם. בסדר. אבל זה בדיוק שורש הבעיה, דרך אגב. שאלת אותי למה יש פה הרבה התפתחויות, אנחנו חייבים לסגור נושא כדי לפתח נושא, אבל לפני שנסגור את הנושא הזה, אני שם לך נושא שתזכור אותו. כן. היסטוריה. יש יהודים שאפילו לא זוכרים את ההיסטוריה של העם שלהם. ואני לא יכול לשכוח את זה, כי זה חלק מההיסטוריה שלי כערבי ישראלי נוצרי. מדהים, ויש עוד הרבה בהיסטוריה שאני רוצה לשאול אותך, אבל באמת העניין הזה שהיינו בו, אז בוא נסגור את זה, אבל פתחתי סוגריים, כדי שאחר כך תיקח מה שנקרא, הרמתי לך להנחתה לאחרי זה. כי זה קריטי, זה בעצם מהות הסכסוך, וזה למה אני באמונה שלמה עושה מה שאני עושה, כי אני מאמין במה שאני עושה. ופה הנקודה הכי חשובה, גם כשזה מגיע לרעיונות בחול. ולעימותים בחול. כי כשאנשים לא מבינים את הבסיס, כל מה שבא אחר כך הוא לא רלוונטי, כי האנטי-ישראלי לא יקשיב לך יותר. אז רגע, נחזור שנייה אחת לזה, רק אמרתי לך פה שיהיה לך את זה. אמרת את עניין השמנת שלא הפתיע אותי. כן, אז אמרתי... רגע, אבל למה אמרת את זה? רק אזכיר אם אתה... זה שבעצם אתה אומר שיש הבדל גדול בין ערביי ישראל לערביי הגדה, שבעצם מה שזה אומר, זה שזה מראה לך שהמנטליות המזרח תיכונית ערבית לא בהכרח מחייבת להיות בור או מדינה נכשלת. אפשר להיות מדינה מצליחה, כשאתה בעצם מזרח תיכוני, ערבי. שים לב.
אני שמח שניסית להעביר את זה אפילו עוד יותר, כי אני אתן לך עכשיו את מה שנקרא, את האג'נדה שלי לזה. כן. עצם העובדה שאנחנו מדינה מערבית עם סט ערכים מערביים, ועצם העובדה שאנחנו נמצאים במזרח התיכון, היא בעיה מאוד גדולה. ואם לא נדע לאזן בין שניהם, אין לנו פה זכות קיום. כלומר, להיות מערבי מדי, אין לך זכות קיום. להיות לך מזרח תיכוני מדי, אתה תהפוך להיות כמוהם. ולכן אני לא רוצה להתקיים פה אז. בדיוק. אבל אם אתה תאזן בין שניהם, אז אתה מבין שיש לך, תתן לך דוגמה? כן. ודווקא דוגמה טובה, שהיא תביא לך גם את איך אני חושב. אוקיי? ומה אני הייתי עושה אם הייתי לצורך העניין בין מקבלי ההחלטות. יוני 2023, 4 חודשים לפני המתקפה הגדולה על מדינת ישראל ב7 באוקטובר. מחבלי חזבאללה באים ומקימים מאהל בהר דוב, שטח של מדינת ישראל. כשהמחבלים ששמה, יש גם עליהם נשקים. בוא נחזור על זה עוד פעם מה שאמרתי. מחבלי חזבאללה נכנסים לשטח מדינת ישראל, פולשים לשטח מדינת ישראל, מקימים מאהל, ובהתרסה מצטלמים גם שם עם נשקים. מה מדינת ישראל עשתה בתגובה? שואל אותך. אני לא זוכר את הפרטים במדויק, אבל אני זוכר שבעצם... ניסתה מדינת ישראל לפתור את הבעיה הזאת בדרכים מדיניות. דיפלומטיות. החברים שלנו במערב מחאו לנו כפיים. כל הכבוד, מדינת ישראל. הנה, המבוגר האחראי של המזרח התיכון, שלא מנסה לפתור את הבעיה הזו ישר בכוח, ישר במכות, ומנסה לפתור את הבעיה הזאת בדרכים דיפלומטיות. אתם המבוגר האחראי, אוהבים אתכם ישראל. מה הבעיה, דניאל? שזה נראה חלש בעיני המזרח. הבעיה היא שהמאבק שלנו הוא לא עם המערב. כן. המערב הם לא האויבים שלנו, והם לא על הגבול שלנו. אז בינתיים, בזמן שהמערב מוחא לנו כפיים, ואומר לנו כל הכבוד לזה שאנחנו לא מבוגר האחראי, בואו נתן את שתי המחשבות שהאויבים שלנו מטר מהגדר מה הם חושבים. המחשבה הראשונה אומרת ככה, פלשנו לאדמה שלכם, לאדמת מדינת ישראל. אנחנו, אם ישראלי אחד ישים ציפורן אחת על אדמת מדינה ערבית, באותה שעה יש מלחמת עולם שלישית. כן. ואתם לא עושים שום דבר? צדקנו. כי זה לא האדמה שלכם. אם זה הייתה האדמה שלכם, היה אכפת לכם, ואז הייתם נלחמים. אבל בגלל שזה לא האדמה שלכם, לא אכפת לכם, אז אתם מנסים ללכת למערב, לפתור את זה בצורה כזו או אחרת. זה רק מראה כמה האדמה הזאת לא אכפת לכם. כי אם זה היה הפוך, וואו, מה היינו עושים? זו המחשבה הראשונה. המחשבה השנייה, ארגון טרור, פלש, לשטח מדינת, ארגון טרור, הארגון שמאיים הכי הרבה על ישראל, חזבאללה, הארגון הגדול ביותר הוא ברמת של מיני צבא, שהמשכ"ל שלו, חסן נסראללה, מאיים יום על ישראל. ומכניס ושם פה אוהל ומחבלים ועם נשק. ואתם לא מעיפים אותו קיבינימט מהשנייה הראשונה? זה אומר שצה"ל ומדינת ישראל מפחדים ומורתעים מארגון הטרור חזבאללה. עכשיו דניאל, היו לא מעט סיבות ל7 באוקטובר. חלק מהסיבות ל7 באוקטובר, שוב, יש לא מעט סיבות, אבל חלק מהסיבות הם החולשה שלנו וחוסר ההרתעה שלנו אל מול המחבלים, וחוסר ההבנה שלנו למנטליות המזרח תיכונית. וכשאתה מביא את הדברים האלו, אז בין היתר אתה מקבל את 7 באוקטובר. כי אם זה היה תלוי בי, ואם הייתי בין מקבלי ההחלטות אז ביוני 2023, בשעה 7 בערב הם הקימו את המאהל, ב7 ו10 שניות יש 4 מטוסי F-16 ששולחים כמה וכמה פצצות, ומעיפים את המאהל ואת המחבלים ושולחים אותם לקיבינימט לגיהנום. ככה מדברים ערבית במזרח התיכון למחבלים, ככה מדברים במזרח תיכונית לאויבים שלנו. עכשיו שים לב, אפרופו הגישה המערבית, אני מעביר מסר פה לכולם, ואני אומר להם, כל אחד במזרח התיכון שיושיט לי יד לשלום, אני אושיט לו את היד שלי לשלום, ואני אלחץ עליה חזק ועשה הכל כדי לא לשחרר אפילו. אבל כל אחד במזרח התיכון שירים את היד שלו כדי להכות אותי, אני אקטע לו את היד הזאת. והשלום יגיע בזמן שהאויבים שלנו מבפנים, זאת אומרת מבפנים בתוך אותם מדינות, האויבים האלה שלא רוצים שלום, בירדן, במצרים, בלבנון, בעיראק, בסוריה, הם צריכים להיות על 4 שהתחננו. כשהם על 4 והתחננו, שאר הלא רלוונטיים, הכל השקט באותן מדינות שמתים כבר לעשות שלום עם מדינת ישראל, רק אז הם יקבלו את האומץ ולהגיד, אתם יודעים מה? רוצים שלום. ואיפה אני יכול להגיד, מאיפה אני מביא את הביטחון העצמי הזה להגיד את זה? אני רואה את זה עכשיו בסוריה ולבנון.
בסואדה מרימים דגל ישראל. כן. עד לפני כמה חודשים, הדרוזים במג'דל שמס פחדו להרים את דגל ישראל, ואני מבין אותם. שלא ישתמע מדברי שלא, אני מבין אותם, כי כל הזמן היה חשש שאולי מדינת ישראל תוותר על שטח רמת הגולן, והשטח הזה יחזור לסוריה. כן. ואז יגידו, רגע, אנחנו שכביכול היינו בישראל, ותמכנו בישראל, והרמנו דגל ישראל, עכשיו אתם מחזירים אותנו לשטח סוריה, אנחנו בוגדים. ולכן היה תמיד היה חשש הזה. אבל אני מבין אותם, רק להשלים את זה. תראה מה עשינו. רוכחנו, כשנתת מכה כזאת לחזבאללה, שהם כל כך חלשים, פתאום אני שומע קולות בתוך לבנון, בתקשורת הלבנון, שאומרים לך, אנחנו רוצים שלום עם ישראל, ואני לא מפחד להגיד את זה. זה רק אומר שמה שאני אומר, 100% מוצדק. הבנת מה אני רוצה לאזן בין המערביות והמערביזציה שאני חלק ממנה, לבין עצם העובדה שאני חלק מהמזרח התיכון, ולכן רק כשאתה עושה את הדבר הזה, ומאזן ביניהם, יהיה לנו פה זכות קיום. ואני כערבי ישראלי אומר לך, אני נהנה מעצם העובדה שיש לי גם חינוך מערבי, ואני נהנה מהפירות האלו של המערביזציה. אבל אני גם לא שוכח מי אני ומאיפה באתי, ואני לא שוכח את המנטליות שאני חי בה, כולל גם מול האויבים שלי. כל זה ממש, א', אני שמח לשמוע אותך מדבר ככה, כי זה באמת לא מספיק רווח בקרב אנשים בעלי השפעה, אבל יש פה מרכיב של זה שאנחנו כבר כציבור, נראה לי את המסר הזה מתחילים להבין. אבל הגענו לכל זה, להזכירך, מהעניין עם המערב. נכון. את המזרח התיכון, בסדר, כוח, סבבה, מתחילים להפנים. אבל אני לא חושב שמספיק מפנימים את החשיבות של ההתייחסות באותו אופן שאתה מתאר גם למערב, כי זה כן ערכים שונים. למה זה חשוב? אני באמת מנסה להבין ממך. אז אני אגיד לך ככה. אתה יודע, מסרים, ואני אפתיע אותך שנייה אחת בגישה שלי, בתשובה שלי. יש לי פוסט אחד, או, אתה יודע מה, אני אעשה את זה הפוך, תמונה אחת, בערבית אני כותב על התמונה משהו, בעברית אני כותב על התמונה משהו, באנגלית אני כותב על התמונה משהו. למה אמרתי לך את הדבר הזה? לשאלה שלך. כי גם בגישה, וגם בתגובה שלך, כלפי או המערב או המזרח התיכון, או כלפי הישראלים כאן, כל פעם זה יכול להיות משהו אחר. זה, דרך אגב, המסרים יכולים להיות אותם מסרים, והגישה יכולה להיות אותה גישה גם למערב, גם למזרח, בחלק מהנושאים. אבל ישנם נושאים שהגישה שלנו צריכה להיות שונה, באותו נושא, שונה כלפי המזרח התיכון למערב. לגמרי. אוקיי? אתן לך דוגמה. כשאני בא, ואני מעביר מסר לאויבים שלנו, ואני אומר להם, הפלנו עכשיו מגדל. כתוצאה מהמגדל הזה והחיסול, אתה יודע מה? חיסלנו את אבו עוביידה. כתוצאה מהחיסול של אבו עוביידה, אנשים חפים מפשע שהיו בסביבתו, אוקיי, נניח, כן? אנחנו לוקחים תיאוריה, כן? כי מי שבסביבתו של אבו עוביידה הוא פה... לכאורה, מה שנקרא. לכאורה נקרא לזה ככה. אז יכול להיות שהוא נפגע, או כתוצאה מכך גם מת. למזרח תיכונים, אני אומר להם, האחראי היחיד לדבר הזה, אוקיי? זה חמאס. ואם אתם מעוניינים לראות את האזור במצב יותר טוב, אתם צריכים להבין שמי שאחראי על זה ארגון הטרור חמאס. ואני מאוד נוקשה בנושא הזה. למערב, יכול להיות שאני אתחיל, כואב לנו לראות אנשים חפים מפשע נפגעים, אבל האחריות היא על חמאס, מכיוון שהם משתמשים בהם כך וכך וכך וכך. אז אני פחות אהיה למזרח תיכון פחות עדין, ולמערב אני יותר עדין, אבל זה לא שאני משקר. המסר אותו מסר. הגישה לפעמים היא אחרת. עכשיו, זה יכול להיות באמת, אפילו ברמה של להיות מול דיפלומט כזה או אחר. הרי אני מדבר עם שגרירים, מדבר עם חברי פרלמנט מכל העולם. אתה גם מדבר בפירס מורגן ובתוכניות... ברור. זה דברים אבל שפשוט חשוב להבין את הכוונה שממנה אתה בא לשכנע. עזוב. אוקספורד, שזה הבמה של העימותים. כן. אתה מודע לזה שכל הנאום שלי השתנה ברגע שראיתי מי הקהל? לא הכנתי. לא ידעת שזה ככה יהיה שם? לא ידעת שזה הרמה. מה אתה אומר? 90% היו דוברי ערבית. כן. מתוך לא, הם עם כפיות שם כולם. מתוך 450 סטודנטים שהיו, סטודנטים שקשורים לאוקספורד יוניון. עכשיו, שים לב, הם הנדסו את זה כאן. אני יודע שכמה וכמה סטודנטים שניסו להיכנס, להירשם לאימות הזה, להירשם כצופה, פשוט אמרו להם מראש, אין יותר הרשמה, הכל נגמר.
הם בחרו מראש מי הולך להיות שם. עכשיו, אני מגיע לאולם העימותים באוקספורד, נבחרת ישראל נגד הנבחרת הפרו-פלסטינית, נגד נבחרת הפרו-ישראלית. אתה רוצה לשמוע את ההזיה, כן? בטח. בנבחרת הישראלית היו 2 ערבים. בנבחרת הפלסטינית היו 2 יהודים. וואו. אני ומסעב חסן יוסף, הנסיך הירוק, היינו 2 ערבים מתוך 4, ובצד הפלסטיני היה ניקו פלד ופינקלשטיין, ששניהם, אחד מהם ישראלי, אחד מהם, זאת אומרת, אחד ישראלי יהודי, ואחד מהם יהודי אמריקאי. וזה היה מעניין, ואז כשפינקלשטיין שמע שאני ומסעב מגיעים, אז הוא פרש. מה אתה אומר? פרש, לא יכל. הוא ידע שאנחנו ניכנס עם אמא שלו. ויש, הוא אוטו-אנטישמי אחד גדול, כן? כן. ואני נכנס, ואני מקבל שרקות בוז, ואני שומע קללות בערבית, ואני מסתכל מסביבי, ואני רואה 90% מהקהל דוברי השפה הערבית. שיניתי את הנאום שלי. כן. פתחתי את הנאום שלי בהקלטה בערבית. אתה יודע של ההקלטה של מי? הילד שמתקשר לאמא שלו, נכון? הילד שחוסל ממש לאחרונה. כן. שלחנו אותו, אחרי 700 יום, שלחנו אותו לגיהנום. קרה ממש אתמול. לא בכלא. אחי, בעזה. בעזה. הילד בוא נעשה סדר. כן, כן, כן. הילד שהרג 10 רצח 10 ישראלים. שמתקשר לספר גנב את הטלפון מישראלית. התקשר לאמא ואבא שלו, ואמא ואבא שלו אומרים לו, אללה ירדה עליך, שאלוהים יברך אותך וזה. ואומר לה, אמא, יש דם של יהודים על הידיים, הרגתי 10 עכשיו, אלוהים ש... כן. חוסל הבן עוולה הזה. וואו, לא ידעתי. חוסל. אבל את ההקלטה הזאת פתחתי באוקספורד. חכם. ואני שם להם את זה, וחיכיתי למשהו שיקרה וקרה. עכשיו, אני ידעתי שהכל מוקלט הזה, וזה יעלה לרשתות, וזה אוקספורד, וזה יהפוך להיות... זה גם הסיבה שהם בוחרים אנשים, הם כמו בעצם תוכנית טלוויזיה, הקהל הוא חשוב. הקהל הוא לא החשוב, כי אני יכול לספר לך שרצו להעלים את ההקלטות האלו. לא רצו להעלות אותם. אנחנו, כיוון שהקלטנו את... היה אסור לנו לצלם. היה אסור לנו שום דבר, אבל הקלטנו בטלפון שלנו את כל העימות. כך שאמרנו להם, והם לא רצו לפרסם בגלל שהיה כל כך הרבה הייתה תמיכה בטרור. כן. הייתה תמיכה בטרור בתוך האוקספורד יוניון. שריקות בוז על זה שאני קורא לחמאס ארגון טרור. כללות אנטישמיות. אני כערבי חוויתי אנטישמיות. אני ערבי. כן. והרבה יותר מזה. והערות גזעניות כלפיי. אוקספורד רצה למחוק את העימות הזה, הוא לא רצה לעלות אותו לרשת. אנחנו הכרחנו אותו לעלות לרשת. אני יכול ברשותך להתעכב פה על העניין? כן. כי אני ממש מנסה להבין למה. ואני חושב... למה לא רצו לעלות את זה? לא. למה כל כך חשוב לך שתהיה הסברה כזאת טובה לפרויקט הציוני? אני אגיד לך למה. בתור ערבי ישראלי. כי זה חוזר, דרך אגב, זה חוזר לשורשים, אבל אני אסיים לך את הקטע הזה. זה פשוט מהכיוון גם של להבין למה המערב בכלל חשוב. ברור. רק אני אגיד לך כזה דבר על אוקספורד, אוקיי? כשאני נכנס לשם, אוקיי? ואני מבין גם שלא הולכים, אחרי שכל מה שקרה, ואני מבין שהיה שם בלגן, ומשהו קיצוני גם, מבחינת אוקספורד, עד כדי כך שהם פשוט לא רצו לעלות שום קטע. ורק בגלל שהמזל הגדול שלנו שיש לנו עורכת דין בנבחרת, אוקיי? נטשה, שדרך אגב יצא לה גם לשים מסועה ביום העצמאות האחרון על הפעילות שלה, נטשה הרסדורף, והיא הייתה חלק מה4 חבר'ה שהיו בנבחרת, ואיימנו עליהם. ואמרנו, תקשיבו, אנחנו נוציא את זה החוצה, מוקלט הכל. אז או שתוציאו ויזואלי, או שאנחנו נוציא אודיו, כי אנחנו הקלטנו אודיו. ורק ככה רוצינו את הסרטונים. למה? בעקבות הסרטונים האלו, גם נרשם, ואף אחד לא יכול להתווכח איתי, שכשאני בא ואני אומר גם בעוד 20 שנה, שהבית של האוקספורד יוניון קבע שמדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד, כי זה היה העימות. אבל מתוך אלה שהצביעו, 90% מהם היו בכלל מהגרים מהמזרח התיכון, דוברי השפה הערבית שפת אם. בייסט מהלכתחילה. ושומעים את שרוקות הבוז, כשאני מביא להם טענות ועובדות והוכחות. אני מחזיק תמונות של ערבים ישראלים שהצליחו במדינת ישראל, והם כאילו אומרים לי שקרן. עכשיו, אני בא ומראה את זה. עכשיו, למה היה חשוב לי להתחיל את ההקלטה בערבית? ולמה היה גם חשוב לי, וחיכיתי שמישהו יגיד, אני לא מבין ערבית. והיו שם בריטים שלא מבינים ערבית. אבל כולה היו אז 10%.
ורציתי שזה יקרה. ותוך כדי שזה קרה, ותוך כדי שאני לוקח את הטלפון שלי ומשמיע את ההקלטה, וכל מי שדובר שם בשפה הערבית זז באי נוחיות, כי הוא הבין על מה אני מדבר. אוקיי? ואז קם לו בריטי ואומר, excuse me, I can't understand this. והיה לי חשוב לשמוע את זה, ואז אמרתי, don't worry, it's for the 90%. זה ל-90% שמבינים בדוברי השפה הערבית, ל-10% שנוכחים כאן, אני תכף אתרגם. היה חשוב לי שבהיסטוריה, כשיחזרו לדבר הזה, ישמעו אותו אומר שמי שנכח בעולם, מתוך הבריטי הממוצע, פחות מ10%. למה חשוב שיבינו שישראל הטובים בסיפור, למה חשוב התמיכה הערבית? למה המערבית מתנצל? כי אני חושב שבשורה התחתונה יש הרבה ערכים משותפים של מדינת ישראל, לאותן מדינות שכרגע נכבשות על ידי המהגרים הקיצוניים. ואני מדבר על המהגרים הקיצוניים, שים לב שאני תמיד מוסיף את ההבדלה הזאת בין מהגר, שבאמת ברח מהמזרח התיכון, מאותו דיקטטור, שעד לפני רגע החיילים שלו אנסו את המשפחה שלו, גנבו את הכסף שלו, לקחו לו את הנכס שלו, את הדברים שלו, לקחו לו את חופש הדת, לקחו לו את חופש הביטוי, ברח מכל זה כדי להגיע למערב, לחיות קצת בצורה יותר טובה. כן. והוא באמת רוצה את זה. ואז מה? גם הקיצוניים ברחו איתו, ובאו איתו. וכך אפילו, כן? קנדה. הכניסה בסך הכל מהגרים ב-2023 כבערך 1,000,000. אחי, לך על 90% מהם, כלל לא קיצוניים. שבאמת רוצים להתאמה בתוך החברה הקנדית המערבית, ולכבד את החוקים של הקנדה, ואת חוקי המערב, ובאמת לגדול על פי הערכים האלו, ולהתחנך על פי הערכים האלו. סגור. ומספיק 10% שרוצים 180 מעלות ההפך. זה 100,000. אתה יודע מה זה להציף את הרחובות שלך במונטריאול ובטורונטו, ב100,000 מהגרים קיצוניים? הרוב הופך להיות לא רלוונטי. הרוב הדומם והשקט שרוצה לחיות וברח מהמזרח התיכון, הופך להיות לא רלוונטי. אני רואה את זה גם פה אצלנו. כן. במיוחד אצלי בחברה הערבית הישראלית. יש פה רוב שרוצה לחיות במדינת ישראל ולקום בבוקר וללכת לעבודה ולשים את הילדים בגן ובבית ספר, ואחר כך לחזור ולאכול עם המשפחה שלו ולאסוף כסף ולצאת לטייל וליהנות בין אם זה בבתי מלון פה או בחול וליהנות מהחיים שלו ולהתפתח. וחלק מהערבים הישראלים רוצים לבנות הייטק ולהיות מוצלחים וללמוד ולהיות רופאים ועורכי דין ולהגיע לתקשורת, רוצים להצליח בחיים. אבל ברגע שאתה רואה שיש פה קיצוניים, למרות שהם מיעוט, הם קיצוניים אלימים. קיצוניים שהקול שלהם יותר גבוה. וקיצוניים שלא בוחלים באמצעים, שמוכנים גם לתקוף אותך אישית, לתקוף את החברים שלך ואת המשפחה שלך אם צריך. וכל זה קרה לי. בגלל זה אני מבין את זה. וכששואלים אותי איפה הערבים הישראלים כמוך, איפה הערבים הישראלים שבדעות שלך, איפה הערבים הישראלים שאוהבים לחיות במדינה הזו, ויודעים שהמדינה הזאת היא מדינה טובה, למרות כל הבעיות שיש כאן, הם יודעים שזו מדינה טובה שאפשר לתקן, וצריך לתקן את הדברים הפחות טובים, וצריך גם להיאבק בגזענות ובאפליה. בכל העדה דרך אגב. כי כשאני אומר גזענות ואפליה, זה לא רק בין יהודים וערבים. למה נראה לך שחסר גזענות ואפליה בין יהודים ויהודים, ובין ערבים וערבים? אני רוצה להיאבק בכל הדברים האלו, בכל חזית. אבל הערבים האלו, בתוך מדינת ישראל, שיודעים שפה טוב, הם לא מעזים להגיד מילה אחת, כי מסתכלים על יוסף חדד, ואומרים, תסתכלו מה יוסף חדד עופר. או כל אחד שהוא כמו יוסף חדד. מה בדיוק אמרת? נתחיל מזה, שמרגע שפתחתי את הפה שלי ב-2018 ועד הנקודה הזו, כל פעם שאני מתחזק, גם הקולות האנטי מתוך החברה שלי מתחזקות. אנטי מה הם בעצם? תכף אני אגיד לך, ואתה תראה. אני ערבי, ישראלי, נוצרי. יש פה ערבים, מוסלמים, ישראלים. יש פה ערבים, דרוזים, ישראלים. יש פה עוד מיעוט, כמו צ'רקסים, כמו הערבים המוסלמים הבדואים, שהם שבטים, אז יש להם את מה שנקרא גם את התרבות שלהם ואת המסורת שלהם. כל מי שחותר תחת מדינת ישראל, והרצון לשנות את מדינת ישראל ואת ההגדרה של מדינת ישראל ממדינה יהודית ודמוקרטית לכל דבר אחר, ואני באמת מדבר גם בתוך החברה שלי, החברה הערבית הישראלית, אני מבחינתי הוא חותר תחת המדינה.
אז זה קודם כל... רגע, אני בא איתך. אני הולך איתך על כל שאלה ועל כל דבר שתרצה, ונדייק על כל דבר, וחייב להגיד לך מה אני חווה. זה בדיוק מה שאני... מאז שפתחתי את הפה, אותם אנשים שיש להם בעיה, וזו השאלה הכי טובה שיש גם, כן? הרי בסוף קוראים לי בוגד. ערבים ישראלים שחיים כאן בתוכנו, קוראים לי בוגד, ואני בוגד במי? אני שואל אותך, במי אני בוגד? נראה לי כביכול, בערכים הפלסטינאים. רגע. אני בוגד במי? במדינה שלי? הרי אני ישראלי. אני בוגד בחברה הערבית הישראלית, שאני רוצה לראות אותה חלק בלתי נפרד מהמדינה הזו. ושהערבים הישראלים, בטח ובטח הצעירים, שאני רוצה לראות אותם משתלבים בכל תחום ותחום במדינה, בהם אני בוגד. זה דיון מרתק, אני אישית ממש מבין איך הם רואים אותך ככה. אז אני שואל, אתה מבין את אותם קיצוניים, שהם לאומנים פלסטינים, כן. למרות שיש להם את כל הזכויות כאזרחים ישראלים, ועדיין אני אומר לך, שהם מוכרים אשליות. למה לאן הם ילכו אותם לאומנים פלסטינים? דקה אחת לא יעזבו את הארץ. ברור. דקה אחת לא יעזבו ולא יגידו לך, טוב, אתה יודע מה, אני לא רוצה את ההטבות של הביטוח לאומי, ואני לא רוצה את ההטבות של הבריאות פה שאנחנו מקבלים בקופת חולים כללית, או מאוחדת, או בקאבה, או לא יודע מה, ואני לא רוצה את הפספורט החזק של מדינת ישראל, וכן, אפילו גם היום, בלב המלחמה, עם כל מה שאנחנו חווים, עדיין אנחנו מהדרכונים הכי חזקים שיש בעולם, עד כדי כך שלארצות הברית אתה צריך ויזה אלקטרונית, שאתה יכול להוציא מהאינטרנט מהבית. והם לא יוותרו על זה. אותם קיצוניים. עכשיו, אני אומר לך, כשבאים ואומרים לי בוגד, על זה שאני מנסה שהחיים שלנו פה יהיו יותר טובים, ועל זה שאנחנו חלק מהמדינה הזו, ועל זה שאני רוצה לגשר על פערים בין יהודים וערבים, והם באים וקוראים לי בוגד, זה מסיבה אחת, זה פשוטה. הם מפחדים שיגלו כטוב. הם מפחדים שיגלו שיהיה לנו פה טוב. ברגע שאתה אומר לעצמך, רגע, הייתכן שהזנחתי את הסוגיה הפלסטינית, שדרך אגב תכף נחזור לשורש של ההיסטוריה, ואני אגיד לך למה אני בכלל בז לאותם אנשים, כן? ואני אגיד לך, רגע, וטוב לי פה במדינת ישראל? ופתאום אני כן יכול להיאבק בתוך המקום שבו אני אומר, אני לא בא כמתקרבן, ולא מתמסכן, ואני רוצה שתבין את זה גם אתה. אין הבדל ביני בינך. זה שאתה יהודי וזה שאני ערבי, זה שנינו ישראלים, ולי יש אותם סט כלים להיאבק ולהילחם על הזכויות שלי. זה אני מבין. ולכן אני אומר לך, מתוקף המקום הזה, שאתה יהודי, אני ערבי, אבל יש לנו את אותם סט כלים להילחם, והמדינה מאפשרת את זה, עם כל הבלגן שיש, ועם חלק מהאנשים שכביכול נמצאים בעמדות מפתח, עדיין יש לי את היכולת להילחם. עובדה, הקיצוניים האנטי-ישראלים, יש להם את היכולת להילחם, ומגיעים עד לבגץ, וגם יוצא שגם הם זוכים במשפטים כאלה ואחרים. ואז הם הולכים ומסכינים ומתקרבנים. פנה, חתיכת מטומטמים, על מי אתם באים לעבוד? על מי אתם באים? ובגלל זה אני גם אומר לך, בחיים גם לא התמסכן. אני עובר תופת. המשפחה שלי עוברת תופת. לאמא שלי שברו את היד. תקפו את המשפחה שלי. תקפו את החברים שלי. תקפו אותי אין ספור פעמים. ברגע שרואים אותי הקיצוניים, גם עם ויכוח על הכביש, הופך להיות ויכוח על מי אני. וואו. החברים שלי סובלים, כיוון שהם חברים שלי. אבל לא אכפת להם. הם אומרים, אנחנו איתך. המשפחה שלי סובלת. מה המשפחה שלי עוברת? אתה יודע מה אחותי, שברגע שמגלים היא אחותו, אותם קיצוניים שמגלים שהיא אחותו של יוסף חדד, איזה מבטים נותנים לה? ואז אחותי גם מקבלת במזל את כל השקט, שבא ומחבק, תומך, ואומר לה, תקשיב, אנחנו עם אח שלך, כל הכבוד לו על מה שהוא עושה. אבל לא תשמע אותם בפומבי, אומר את זה. ולמה שנשמע אותם בפומבי? הם רואים את מה שיוסף חדד ומשפחתו עוברים, או כל פעיל כמוני מהחברה הערבית. ואומרים לך, מה עדיף לתמוך בשקט? אני יכול, ברשותך כמה דברים. קודם כל, אני רוצה שלא נשכח את איפה שהגענו ממנו, שבעצם אני אסכם את מה ש... אני יודע שאנחנו מסתעפים, כי מכל נושא כזה יורד עוד ועוד ועוד ועוד, אבל בסוף זה הכל קשור. זה הפורמט, תפקידי להשאיר אותנו סדורים, ובוא נראה שזה קורה. אז בעצם הגענו לזה מתוך השאלה שלי ללמה בכלל חשוב המערב. אני אגיד לך מה הבנתי מתשובתך, שבעצם אתה רוצה לשמור על המדינה הזאת כן, זה צביון יהודי, וגם לזה אני אשמח להבין יותר למה אתה ככה נלהב על זה, אבל
המרכיב הדמוקרטי, הליברלי, חשוב לך, זה המדינה שאתה רוצה לשמור עליה. הכל עניין של איזון ובלמים. בתוך זה יש את המערב, חייבים להבין את זה. נכון. עכשיו, מדינת ישראל לא יכולה להתקיים בלי הקשרים האלו, כיוון שהבסיס שלנו הוא על בסיס הערכי המערב והחינוך המערבי. אז אוקיי, ברגע שאני מכיל את זה על תשובותיך, עכשיו אני יכול עוד יותר להבין למה אתה אומר, למה זה בעיה שאנחנו מפסידים בקרב על התודעה. בטח. אז זה ממש אני אשמח שניכנס. לפני זה רק, בהקשר למה שאמרת ברמה האישית שאתה עובר, אני לא יודע אם לעבור מזה, להיות מיואש בנוגע לחברה הערבית, או שלחשוב, וואלה, אתה פה מביא רוח אחרת, אולי תצליח לשלהב את כולם. כרגע כל מי שמנסה זה לא קורה. למה? אם אני ואנשים שדומים למה שאני עושה לא מוותרים, ואנחנו מתוך החברה הערבית, אבוי לך אם אתה כיהודי מוותר. אנחנו צריכים אותך, אנחנו צריכים אתכם. זה לא בושה לבוא ולהגיד שחלק גדול ממה שאני הפכתי להיות, גם בעיני החברה הערבית הישראלית, זה בעקבות החברה היהודית והתמיכה של החברה היהודית. שוב, אני לא... זה לא בושה מהצד שלי לבוא ולהגיד שבזכות התמיכה שקיבלתי מתוך החברה היהודית, החברה הערבית ראתה כטוב, וראתה שאפשר אחרת, זאת אומרת, מי שתומך בך, הוא מגיע בעקבות הגל תמיכה מהחברה היהודית. מי שתומך בך והוא ערבי. גם, זאת אומרת, גם. זה עוד, כן. אבל זה בהחלט משהו שעוזר. הבנתי. אוקיי? אני יכול להגיד לך דוגמה. מישהו בא ואמר לי, אומר לי, תשמע, בגל האחרון, ברגע שקרה כל הסיפור הזה, עם הפרשה שהייתה, ודיברנו על זה, אמרתי לך. אנחנו עכשיו בתוך כל הסיפור הזה עם בית המשפט. ברגע כל זה קרה, בחברה הערבית הסתכלו על איך לצורך העניין התייחסו אליי חלק מהאנשים בפרקליטות, ואיך העם התייחס אליי. ושימי לב, גם אמרתי חלק, כי מאוד גם חשוב לי אף פעם לא להכליל. ברור. בסדר? וזה טיפ לכולם, אף פעם אל תכלילו. חלק מהאנשים שבפרקליטות התייחסו אליי בצורה כזו או אחרת. יבוא היום ואני אפתח את הפה. בחברה הערבית ראו את זה. ודאגו גם חלק גדול מהקיצוניים להראות לי את זה. ואז בחברה הערבית גם ראו את התמיכה חסרת תקדים שקיבלתי מהעם. וזה השפיע עליהם. זה השפיע עליהם לטובה, ואמרו, וואו, אתה עובר תקופה לא פשוטה, הכל כמובן בפרופורציה, כן? למה שאנחנו חווים באופן כללי, אבל אני עובר תקופה לא פשוטה, או עברתי תקופה לא פשוטה, ועם ישראל התייצב מאחורי הגב שלך, ברובו, בתמיכה חסרת תקדים. כן. זה עשה להם משהו. זה עשה להם משהו, כי הם קצת התאכזבו מהיחס, מנגיד חלק מהמוסדות הרשמיים. אבל תפסו ביטחון, וראו מה החברה היהודית עשתה, ואיך היא גיבתה, וזה נתן להם תחושת ביטחון. ולכן אני אומר לך, אסור לך בשום פנים ואופן, כי אני אגיד לך כזה דבר. נשבע לך דניאל גם אם אתה חושב שאני מיעוט, ואני לא רוב. יאללה, בוא נזרום עם זה. בוא נזרום, אני מיעוט. תפקידך, באמת אני אומר לך את זה, בלי בושה. ואתה יודע מה, איפה יש גם בקשה? לחזק אותנו. וככל שנתחזק מתוך החברה היהודית, נתחזק גם בתוכנו בחברה הערבית, ונביא איתנו עוד ועוד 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 אנשים. אז אני אגיד לך ברשותך, מה שקורה הציבור הישראלי, לדעתי, מאז השביעי לעשירי עובר שינוי תודעתי גם, בתוך עצמו, ואני חושב, הרבה יקראו לזה שהציבור זז ימינה, כל מיני דברים כאלה, אני חושב שכמה התעוררה חשדנות עוד יותר גבוהה, במי שחשבנו שהם חברים. אני לא מסכים איתך. בשביעי באוקטובר התגלתה האמת. בדיוק. בשביעי באוקטובר חמאס רצחו יהודים וערבים. חמאס חטפו יהודים וערבים, ויהודים וערבים הצילו אחד את השני. יוסף א-זיאדנה עבד כמסיע במסיבת הנובה. כן, כן. הציל מעל 30 ישראלים. שאלו אותו בטלוויזיה, למה לא ברחת כשכדורים עפו לך מעל הראש? אתה יודע מה ענה? אני ישראלי והיו שם ישראלים, למה שאני אברח? זה ברור ברמה של... אבל לא, אני רק לחזק את הענתך אפילו. כן. אני אומר שהיה שם מקרים, אם אני לא טועה, של באמת הם באו אליהם, שאלו ערבים אחד, אם יודעים לקרוא פסוקים מהקוראן. ומי שלא ידע, כי... אבל לא רק זה. היו גם יהודים שברחו וחיפשו מקלט אצל ערבים, והערבים הפנו את המחבלים למקום אחר. כן, כן.
אני יכול לספר לך גם שיש אנשי עסקים שאני מכיר באופן אישי, שנשארים בעילום שם, שתרמו מיליוני שקלים לצהל. אבל רגע, ברשותך, אני חושב שהבנת אותי לא נכון. אוקיי. שכאילו 7 באוקטובר חיזק דווקא את הקשר בין יהודים וערבים? לא, אבל אני אסביר לך מה אני מתכוון. אני חושב שיש הבנה יותר עמוקה של הזהות הפלסטינית, שהמזדהה ככה בפני עצמה, שהיא זהות קורבנית, שרואה אותנו ממש, אין שום דיון על האם אפשר להישאר פה או לא, ואני חושב שלא סתם קוראים לך בוגד, כי אנשים בחברה הערבית בישראל רואים את עצמם ככה. נכון. ולכן, האם יש לי לדבר? זה מה שאני... אבל זה העניין, שסקר שבוצע על ידי מרכז דיין, באוניברסיטת תל אביב אחרי 7 באוקטובר, שאלו את ערבי ישראל, עוד פעם אני חוזר על זה, מרכז דיין באוניברסיטת תל אביב, עשו סקר בקרב ערבי ישראל, ושאלו להם בהגדרת הזהות האישית שלך, מה המרכיב החשוב לך ביותר? המרכיב הישראלי, המרכיב הדתי, המרכיב הערבי, או לא יודע. 33.2% ענו המרכיב הישראלי, 32.3% ענו המרכיב הערבי, 8% ענו המרכיב, הפלסטיני, לא ידעתי אלא המרכיב הפלסטיני, 8% ענו המרכיב הפלסטיני, והשאר אמרו אני לא יודע. לא היה פה מוסלמי. לא, זה היה עניין ישראלי, ערבי או פלסטיני. ישראלי, ערבי או פלסטיני, הוא לא יודע. אז 60% הלכו לישראלי ערבי, 8% הלכו לפלסטיני, והשאר הלכו ללא יודע. זה אחד. זה מדמה בעיניך? אני חושב שאל כל ערבי מומחן לוותר על תעודת הזהות שלו ישראלית, תגיד לך בשום פנים באופן לא. כולל גם האנטי-ישראלים. ביום 7 באוקטובר, יש לי סיפור שיכול לעזור קצת. קדימה. ימחיש לך מה קרה ב7 באוקטובר. ב7 באוקטובר בערך בשעה 3, שזה 8.5 שעות אחרי המתקפה, מתקשר בחור מנצרת ששונא אותי. יש לו את המספר שלי, הוא שונא אותי אחד לכמה פעמים, מתקשר אליי לקלל, או לאיים. בחור ערבי, אני מבין. ערבי מנצרת, כן. לא מהאוהדים, בוא נקרא לזה ככה. לא עונה לו. מתקשר אפילו חסוי. לא עניתי, לא יודע, שוב, משער שזה הוא. לא עניתי. שולח להודעה, אומר לה, זה לא מה שאתה חושב. תענה לי בבקשה. אני מטבעי, בן אדם סקרן, אז אמרתי, טוב, אני אענה, מקסימום אני אנתק, יאללה, מה יקרה? אני אענה לו, ואז הוא אומר לי, נפל לי האסימון אח שלי. אמרתי, מה? על מה אתה מדבר? עכשיו, בזמן שדיברנו, חמאס עדיין מחזיק בשטחים בדרום. אני מזכיר לך שמשטרת ישראל ומדינת ישראל, רק אחרי 50 שעות הכריזו, השתלטנו על הדרום חזרה. זוכר. כלומר, בשעה 3, אנחנו במחשבה שיש מצב שחמאס מתקדם מהעוטף לאזור אשקלון, אשדוד, תל אביב. כן, בטח. ואז הוא אומר לי, אני רק חושב שאם נסראללה עכשיו יצטרף, הוא ויחיא סנואר ילחצו ידיים בתל אביב. נפל לי האסימון. אני לא רוצה לחיות תחת שלטון של ארגוני טרור כמו נסראללה וחמאס, כמו חיזבאללה וחמאס. פתאום זה הפך להיות לו מוחשי, שיש מצב שמי שינהיג אותו זה יחיא סנואר וחסן נסראללה. אז האנטי הזה שהיה כנגדי, עם הלאומנות הפלסטינית שקרא לי בוגד, אומר לי נפל לי האסימון. בנקודה הזו, הבנתי דבר מאוד חשוב. כי אז עלתה שאלה, האם הערבי ישראל יצטרפו גם הם, וילחמו בתוך ישראל. חד משמעית, וכן ראינו בשומר חומות. אני הראשון שאמרתי, וזה מוקלט. חבר'ה, לא יהיה שומר חומות 2, תזכרו את זה, והסיפורים של היהודים והערבים, שהצילו אחד את השני, אתם תשמעו וזה יהדהד לעולמים. ואם אנחנו פותחים עוד, התראיינתי ל-CNN. אמרו לי, יש לך כרטיס, צ'ק פתוח, אתה תקבע מה אתה עושה, איך אני איתך? אמרתי, יש לי רק דבר חדשנות, אני רוצה לדבר על יהודים וערבים פה בארץ ישראל. ועל מה היה, מה הם חוו ב7 באוקטובר, איך הם עזרו אחד לשני, ואיך הם גם הפכו, הם היו קורבן לחמאס. 8 דקות
ב-CNN, שדיברתי רק על השותפות בין יהודים וערבים. וסיפרתי את הסיפורים של רומאול הוזל, השוטר שהציל 300 ישראלים, ויוסף א-זיאדנה שהציל מעל 30 ישראלים, ועווד דראושה הפרמדיק שסירב להתפנות והתעקש לטפל בפצועים ישראלים, יהודים שם וערבים, והעיקר לא למעול בתפקידו ולברוח, כי אמרו לו תברח, חמאס מגיעים, וסירב, והוא היה מבין הקורבנות הראשונים. ודיברתי על מה ישראלים, ערבים ויהודים חווים ועוברים עכשיו במלחמה הזו. היה לי חשוב להעביר את הדבר הזה, והנה גם חשוב לי לא פחות להעביר את זה גם לחברה הישראלית כולה. מהמקום הזה, ידעתי שלא יהיה שום מלחמות 2. וצדקתי. אבל, אם אתה שואל אותי גם, הנה 700 ימים אחרי, ופתאום אני רואה שיש קולות יותר ויותר מהקיצוניים בחברה שלי, שעכשיו תופסים אומץ. זו שאלתי בעצם. תפסו אומץ מהחברה היהודית, האנטי-ישראלית. חרדים. לא, ממש לא. החרדים לא מגיעים להפגנות שתומכות בקמפיין הרעב בעזה. יש סוגיה אחרת עם החרדים, בשמחה אפשר לדבר עליה. בכיף. פשוט הם מתעדרים. אני רק אומר לך מי שאנטי-ישראלי בעיניי, הוא לא אחד שאומר לך, אני אנטי-ציוני, אנטי-ישראלי, כי לא. מי שאנטי-ישראלי בעיניי, אוקיי, זה אותם פעילים מתוך החברה היהודית, שקוראים לצהל, צבא שהוא מבצע ברצח עם וטיהור אתני, שקוראים לכך שמדינת ישראל מרעיבה את עזה, אלה מבחינתי אנטי-ישראלים מובהקים שמהדהדים נרטיב של ארגון טרור ושל ה-BDS ושל ארגוני האנטי-ישראלים בעולם. עכשיו הם התחילו ממחאות. המיעוט היהודי ישראלי, הם אלה שהתחילו קודם כל את המחאות, כתוצאה מכך המיעוט הערבי הישראלי תפס תחת, והפך להיות יותר ויותר עם קול יותר גבוה. תשובה מעולה לעניין הזה, וזה ממש מוביל אותנו יפה, גם לעניין באמת שאנחנו רוצים להיכנס אליו. דרך אגב, וזה בחסות המדינה. כן, אני מבין. רגע, אני אגיד לך יותר מזה. אפרופו מערביות ומזרח תיכוניות, כן? אני בעד חופש ביטוי. אבל יש הסתה ויש חופש ביטוי. לא, ויש גם חוסר יעילות למטרה. למצב. ולכן, למה גם המדינה פה אחראית? כי המדינה מרשה לזה. כן. עכשיו אתה אומר לי, רגע, אבל חופש ביטוי, זה לא, זה הסתה. וזה גם לא יכול לעזור לנו כרגע באמצע מלחמה. אז לא, אין לזה מקום. וזה המזרח תיכוניות שלי. יש פה אבל מרכיבים של הדברים שנאמרים בהקשר הזה, שאני חושב שציבור רחב בישראל חושב אותם, ואני חושב שזה לא... אני מפחד להגיד את זה. זה לא... מה זה? ומפחד להגיד. מפחד להגיד? לא, אני מתכוון הפוך. נראה לי ממה שהבנת. לא, אתה אומר שיש מרכיבים בתוך החברה הישראלית שבעצם... אני חושב שיש מרכיבים בחברה הישראלית שחושבים לאו דווקא לחיוב על המהלכים של להמשיך את המלחמה וכו'. הבנתי. כי זה לא... יש עם זה... תקשיב לי טוב. רגע, אבל אני רוצה... בעיה עם מדיניות של הממשלה, אין לי שום בעיה. אתה לא רוצה שימשיך את המלחמה, כי אתה אומר לעצמך, תקשיב, שים לב להבדל, תן לי, שים לב להבדל. יש הבדל, בין אם יש לך בעיה עם המלחמה, כי אתה חושב שאתה לא משיג את המטרות של המלחמה בצורה שאתה מנהל אותה כרגע, ושהממשלה לא מנהלת את המלחמה בצורה נכונה, לבין לבוא ולהגיד שמדינת ישראל מבצעת רצח עם, וחיילי צה"ל מבצעים רצח עם ומתרגטים עיתונאים, ומרעיבים עזתים. זה לא אותו דבר. שנייה. וישראלי שאומר לך את זה, אין לי בעיה. אבל ישראלי שאומר לך את זה, יש לי בעיה. אני רוצה ללכת איתך לשם, כי זה חשוב בטירוף. אבל אני חושב שאתה לא מבין את שאלתי עד הסוף. כן. שזה בעצם, שהדבר, קודם כל, בנוגע לזה, מה שנקרא טיהור אתני, מדובר בלפנות אוכלוסייה אתנית משטח מסוים. זה כבר, אין עם זה שום דיון, זה הרש גלי של הממשלה בצורה הכי ברורה שאפשר. אבל זה בוא ניכנס לזה תכף, ברשותך. אני חושב שזה שלב קודם. זה בולשיט. זה בולשיט, אחי. אני לא אומר, אני לא חושב שהם בפועל יכולים גם לעשות את זה. אני אגיד לך מה, כשטראמפ אמר את מה שהוא אמר, כן, ואמר, כן, אני רוצה זהו, טראמפ אומר את זה. תקשיב, לנקות את עזה, לבנות שם איזה טראמפ טאון, כן, ועכשיו, זה מה שנקרא טיהור אתני, רק ולא שזה בהכרח אני אומר שיש לי בעיה עם זה. לא, אבל, לא בהכרח. לא, אבל, מה הבעיה? הבעיה כשאתה לא אומר את זה בתוך הקונטקסט. הרי ב6 באוקטובר לא הייתה מחשבה כזו ולא דיברו עליה. ומי שדיבר עליה... היה קיצוני. בכל חברה ובכל מקום וגם בכל ממשלה תמיד יש לך את הקיצוניים. אבל עובדתית, כגישה של ממשלה, אפילו בממשלה הכי כביכול ימנית קיצונית, לא משנה איך כל אחד יקטלג אותה איך שהוא רוצה, כן?
זה לא היה. לא קרה. לגמרי. ואם לא היה 7 באוקטובר, גם אף אחד לא היה מדבר על הטיהור האתני הזה. לגמרי. ולכן, אם אתה לא... ולכן, זה מה שאני אומר. זה אתני קלנזינג וזה, כל הזמן מדברים על זה. אבל כשאתה בא ואתה אומר אתני קלנזינג, מבלי לבוא ולהגיד, רגע חבר'ה, שנייה אחת, בואו שנייה נבין מה קרה. עזה מוחרבת, ועזה מוחרבת בגלל חמאס. ואי אפשר לחיות כרגע בעזה בגלל מה שחמאס... הפכו את כל חמאס לבסיס טרור. ולכן, להשאיר אותם איפה שהם, זה לא, אין אפשרות לחיות, כיוון שהביאו אותם לאיפה שהביאו אותם. אבל, לבוא ולקרוא להסיס אוכלוסייה מתוך שטח אש כדי לשמור עליה, זה טיהור אתני, אתה פה גם מפספס בהסברה ישראלית. למה אתה לא יכול להיות כישראלי, לבוא ולהגיד, רגע, בוא נקרא לזה, באיך שקוראים לזה, בילד שבשמו. איך? והילד שבשמו זה, עכשיו אתה מזיז אוכלוסייה שלמה מתוך רפיח, כי אתה לא רוצה שיבוא ויגיד לך, 60,000 בלתי מעורבים נהרגו במלחמה. כן. אז בזמן שאנחנו מנסים לשמור על החפים מפשע, כדי לטהר את מוקדי הטרור שיש שם, בהם ממך טיהור אתני, ואז האנטי-ישראלים הרי הם יודעים שהם באים לעשות את זה. אני יכול להגיד לך, שאני הייתי שותף, באוזן כזה שפתחתי לונג, בין שני אנטי-ישראלים, שרגע לפני שהתעמדתי איתם, והם לא קלטו שאני שומע אותם, ואני אומר לך, הם ביניהם אומרים, רגע, חשוב מאוד, ההגדרה אפרטהייד. אסור לך לשכוח, כל פעם שאתה אומר ישראל, תגיד האפרטהייד. שיכנס להם למוח שישראל היא מדינת אפרטהייד, למה שישראל היא רחוק להיות ממדינת אפרטהייד. כי כל מי שזוכר, האפרטהייד הדרום אפריקאי יודע כמה זה רע. האתניק קלינזינג, יופי, תמיד תגיד אתניק קלינזינג, לא משנה על מה. גם אם עכשיו אתה מוציא אוכלוסייה מהאזור שלה כדי לשמור עליה, כדי להיאבק רק במחבלים ולא באנשים החפים מפשע, תקרא לזה טיהור אתני. זה חשוב מאוד שהעולם יבין שישראל מטהרת אתנית. כן, אבל רגע, כל דבר, הרעבה, אותו דבר, ג'נוסייד, אותו דבר. אין ג'נוסייד. מישהו יודע מה זה ההגדרה של ג'נוסייד, יודע שאין ג'נוסייד, אבל תשתמשו בהגדרה, זה מה שאומרים אחד לשני. ואז מה? בא דניאל ואומר, רגע אחד, בוא נזרום עם ההגדרה הזאת, אל תיפול לשם. גם אם אתה אומר טיהור אתני, אתה לא יכול לבוא ולהגיד את זה רק ככה, בלי להסביר את כל המכלול של כל העניין הזה. אני מבין לגמרי, אבל אני חושב, קודם כל אני אגיד לך איך הראש שלי כרגע עובד, שבעצם ישרנו את עניין, מה זה אומר שאנחנו מפסידים בקרב על המלחמה, שאתה כרגע קורא לנצח, ואומר איך אני כרגע פוגע בעצם היותי שואל את השאלה הזאת. אני מבין, אני רוצה להבין למה אנחנו מפסידים, איך אנחנו מפסידים, ואת כל זה. זה חלק מהעניין. אז אוקיי, אז אפשר להישאר רגע בעניין הזה ולהסביר אותו, רק שמה שאני בעצם באתי להגיד, הוא זה שיש ציבור, אנחנו צורכים גם כן בישראל את אותם תכנים. אוקיי, אני נכנס לניו יורק טיימס כדי לדעת מה קורה בעולם. זה אין מה לעשות, אתה יודע, ולעוד כמובן, אבל אני מתכוון ברמה הסימבולית. אז בסופו של דבר זה מחלחל. בסופו של דבר אנשים בישראל לא מרגישים בנוח עם מה שקורה. עכשיו, אתה טוען שעצם להשמיע את זה פוגע במאמצי הסברה שלך ושלנו כמדינה. לא, אני לא טוען את זה. אם אתה רוצה, מתוך מדיניות אחרת, אוקיי? לבוא ולהגיד, יש לי רעיון יותר טוב איך לבצע את הדברים. תטען את זה, תעשה את זה, תגיב את זה, תגיד את זה גם לכל העולם. אני בעד לשמוע דעות נוספות על איך אנחנו יכולים לטפל במלחמה הזו, ואיך להחזיר את החטופים, ואיך להשמיד את חמאס. זהו, כי יש פה קונפליקט. יפה. רגע, אני לא חושב שיש פה קונפליקט, ותכף נדבר על זה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. רק לחדד נושא של למה אנחנו חייבים גם להילחם בזירה הזו. כן. אנחנו מדברים, בזמן שאנחנו מצלמים את הפרק הזה, אנחנו מדברים ממש שעות ספורות אחרי שקרה פיגוע בירושלים, שבו בשלב הזה ידוע לי על 5 נרצחים. שמה שכרגע ידוע לי, כן? כי ממש נכנסנו לפודקאסט הזה, ולא ממש הספקתי אפילו להתעמק בכל הנתונים וכל העובדות שיש שם. אבל זה טבח. אתה תראה היום בכותרות, אפילו פה בתוך התקשורת הישראלית, פיגוע. זה טבח. וצריך להגדיר את זה טבח. כדי שגם העולם שניזון מהתקשורת הישראלית, לפחות בחלק שמוכן גם לקבל מהתקשורת הישראלית, אומרת, שיקרא לזה מסקר, שיקרא לזה טבח, שיבינו שגם אנחנו עוברים טבח. התקשורת האנטי-ישראלית לא תעשה את זה, אבל אנחנו בינינו לבין עצמנו, אז יש בהגדרות
חשיבות, אחי. בגלל זה אני אומר לך, גם כשאתה אומר טיהור אתני, יש לזה משמעות שאתה מתוך ישראל אומר דבר כזה. גם אם אתה אומר, רגע, יש פה היגיון מאחורי זה. יש אובייקטיביות פה, יש את המונח הבינלאומי, אני רק אמרתי, המונח אומר להזיז אוכלוסייה משטח מסוים. אני מבין, אבל מדינת ישראל בשלב הזה מה שעושה, היא מזיזה אותו משטח מסוים לשטח מסוים בתוך הרצועה. אבל הדיבור של טראמפ פלאזה וכל זה, כל הדיבור הזה... אין שום בעיה. מה כרגע קורה בשטח? הבנתי. אז תיזהר בשימוש במילה הזאת. בדיוק. עכשיו, בטח או בטח שיש אנשים שמשתמשים בזה בשביל טיקט כקלף מיקוח. כן, ברור. בוא, אני אומר לך בשיא הרצינות, גם לכבוש את עזה זה כרגע על טיקט. זה יכול להתממש. וצה"ל יכול לצאת למבצע לכיבוש עזה. אבל גם יכול להיות כקלף מיקוח. של אנחנו רגע מכיבוש עזה, יש לכם עכשיו הזדמנות אחרונה למשא ומתן. קודם כל, אני אשמח לשאול, האם אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות את זה? ובית, אני אשמח שתרחיב את ההקשר של, מקודם אמרת באופן שנורא מקומם אותך, שבעצם יש את הישראלים שעושים פעולות אנטי-ציוניות בתוך המדינה. זה לא אנטי-ציוניות, זה אנטי-ישראלי, להיות אנטי-המדינה שלך. זה לא ציוני? אוקיי. זה לא, זה הכל, זה ביחד. הבנתי, אוקיי. זה ביחד, זה הכל. אני אשמח שתרחיב את שנייה. אז אני אגיד לך כזה דבר. אתה יודע מה קורה לי? שאני הולך לאימות, ופתאום מישהו בא ואומר לי, מה אתה רוצה ממני? על מה אתה מתווכח איתי? ועוד אני ערבי, כן? אומר לי, עיתון ישראלי בשם הארץ, הוא זה שאמר כך וכך וכך. כן, כן. גדעון לוי משתתף בדיבייטים בינלאומיים בתור פרו-פלסטיני. זה הבוגד מספר אחד. עכשיו, אני אומר לך, הוא בוגד. קשה להגיד מילה כזו. ממש. ואני אחד שמשתדל לא להשתמש בזה, כי אני יודע כשאומרים לי בוגד, מה המשמעות של זה? אצלי זה משמעות של זה מוות. גזר דין מוות. המזל הגדול שלי, שצברתי מספיק כוח בחברה הישראלית, שיש לי גב. וואו. אבל עד לפני הגב שצברתי, גם כשחברת כנסת כמו עאידה תומא סלימאן שקרא למשת"פ, זה לגזור עליי גזר דין מוות, כי מספיק אחד משוגע שיבוא ויגיד, הנה המשת"פ, אני מוריד אותו. ואין ספור איומים, גם ככה אני מקבל. אז אני צריך שגם נציגי ציבור יגידו לי את זה. אבל על גדעון לוי אני מרשה לעצמי להגיד את זה, כי הוא הוכיח את זה. פשוט הוכיח את זה. ויש לי אין ספור דוגמאות להביא, אם צריך לבית המשפט, למה הוא בוגד. ולא מעט פעמים גם מצטטים לי אותו. ומביאים לי אותו כציטוט. ואני מראה להם כמה הוא רחוק מהמציאות, וכמה הוא שקרן, וכמה הוא אנטי-ישראלי בעצמו, עד כדי כך שאני אומר לך, הוא פוגע פגיעה קשה במדינת ישראל. כי הוא נמצא בכל הפלטפורמות הגדולות. הוא היה אצל פירוס מורגן ועשה פיגוע הסברה. כן. הוא היה בעימותים כאלה ואחרים. מהדי חסן. מהדי חסן זה אנטי-ישראלי, אנטישמי, אחד גדול, מגעיל ודוחה, והוא משתפים פעולה, ובזמן הזה, מי שנגדו זה דגלס מרי. כן. והוא פשוט משקר, ומסלף עובדות, וממציא דברים. וגם בין היתר, לוקח לך את הדברים הפחות טובים שיש במדינת ישראל, וכאילו הוא עושה אותם, זה מה שמגדיר את מדינת ישראל. יש אבל את הקוראים שלו והמקשיבים לו בינלאומיים, נכון, וזה דיון אחד, אבל יש גם את הישראלים. נכון. זה אני מגיע מהפלח הקבוצה. ומה אתה חושב? אני נאבק בישראלים האלו. והם לא הרוב. הם מוחקים להיות הרוב. הם מיעוט. האם הם מייצגים את השמאל? מי גדעון לוי? כן. גדעון לוי מייצג שמאל? מרץ. גדעון לוי מייצג 0.001% מהחברה הישראלית. מי זה גדעון לוי? אבל הוא משפיע דרך העיתון שלו. נכון. האם אז... וזה הבעיה הגדולה. השמאל בישראל... עכשיו, מה הקטע? הקטע הוא שגדעון לוי, למרות שהוא 0.0001% מהחברה הישראלית, בהשפעה שלו בתקשורת הישראלית, כאילו 50%. בדיוק. כן. וזה הבעיה שלנו גם בתקשורת. אבל יש את זה, זה מחלחל. יש ציבור כזה. האם אתה אומר שבעצם הדעות... אתה יודע מה? אני אתן לך דוגמה. אני יושב באולפן טלוויזיה. אני רואה אבל שאתה מציב גבול של דעה לגיטימית, ואני לא ממש רואה מהו הגבול. אז אני אגיד לך, אני יושב באולפן טלוויזיה. אוקיי, כדי שנבין גם מה חוסר לפעמים המודעות העצמית. של חלק עכשיו אני לא רוצה להגיד שום ערוץ, שום דבר. רק אומר לך שישבתי באולפן טלוויזיה. ומצאתי את עצמי מתעמת עם 5 חברי פאנל נוספים. אמרתי, רגע, ייתכן שאני במיעוט? לא. אני באולפן טלוויזיה במיעוט. בעם אני רוב. בקטע הזה, בטח. אבל האשליה היא
שכאילו הרוב זה מה שמצטייר בתקשורת. לגמרי. וזה לא נכון. ואמרתי את זה. זה שאני מיעוט פה באולפן, זה לא הופך אתכם לרוב. אתם המיעוט. זה שיגע אותם המשפט הזה. אני מניח שמדובר בערוץ 12. אני לא, אבל אני אומר את זה יש לך, אני מופיע בכל ערוץ. כן, כן. אז זה יכול להיות כל ערוץ. אבל זה ממש מעניין, כי גם נגעת... אבל אני גם לא רוצה לגעת בשום ערוץ מסוים, כי אני אגיד לך גם למה. כן. אני לא אוהב את זה. עובדתית, אני מקבל במה להגיד את הדברים שלי בכל ערוץ. אבל... ועצם העובדה שאני מקבל במה להגיד את זה בכל ערוץ, זה אומר שוואלה, הערוץ הזה נותן לי להגיד את דבריי. כן. אבל זה לא אומר שאין לי ביקורת. אני פשוט כן מנסה להבין את מה הגבול? מה הגבול? יש בעצם 500,000 אנשים כן יוצאים לרחובות באירועים. אבל תשאל את 500,000 האנשים האלה, אם הם קוראים לצהל מרעבים לא, אני לא חושב וזה לא. כן, כן, כן. אבל הבנת? יש פה ציבור ענק שהוא לא, שערוץ 12 ידיעות אחרונות אח שלי, מייצגים אותו. גם אני השתתפתי בהפגנות. נאמתי בכיכר החטופים. כן. אני מדבר איתך על האנשים שכאילו עושים את עצמם בשם משפחות החטופים, ובשם מטה החטופים, כן. ואז מביאים את האג'נדה שלהם, ואת הדגלים שלהם, ואת צהל כובש, צהל מרעיב, צהל עושה רצח עם. נראה לך שמטה החטופים עומד מאחורי הדבר הזה? זה נראה ככה. זה לא. אוקיי. אז עכשיו תעזוב אותי, אל תראיין אותי. לך למטה החטופים, תגיד לו, צהל עושה רצח עם? זה אבל ברור לאף אחד במדינה שרצח עם לא. רצח עם אני מבין למי ברור? כי ארגונים כמו למשל, ואני נגעל מעצמי שאני נותן להם עכשיו במה. בצלם. לא, עומדים ביחד. מבחינתם, דרך אגב, זה ארגון שיש לו השפעה ישירה גם על החברה הערבית הישראלית. וואלה. זה ארגון שיש לו השפעה בלתת כוח לקיצוניים בחברה שלי. כן. חד משמעית. אז ג'נוסייד זה מחוץ לתחום. זה ברור נראה לי. כל דבר שקשור בחיילי צהל הוא מחוץ לתחום. עכשיו שלא תבין אותי לא נכון. עשבים שוטים יש. ואנחנו צבא שיש לו מנגנון שמטפל גם באותם חיילים שעשו דברים שהם לא משתלבים עם רוח צהל. עכשיו אני יודע את זה כי אני גולנצ'יק. ואני יודע מה זה הפנקס הצהוב, הכחול לבן הזה, סליחה, שנותנים לך אותו בשעה הראשונה שלך כלוחם. בדקה הראשונה שלך כלוחם. ואני יודע מה זה צהל ואורח צהל. כן. ואני יודע שאני גם נשפט על פי זה. בדיוק. ואז אתם באים ואומרים לי, שצהל כצהל, הוא צבא שכובש, וצבא מבצע רצח עם, וצבא ככה, ומי אתם, יא פישרים קטנים, יא אנטי-ישראלים, יא עלובים? מי אתם? חוויתי את זה. אני כערבי הייתי בצהל. אתם לא יכולים לשקר לי. נפצעת גם. נפצעתי, לחמתי. אתם לא יכולים לשקר עליי. אתם יכולים לחרטט ערבים אחרים. לא אותי. הייתי בפנים. ואני יודע בדיוק מה המפקדים שלי אמרו לי, ולחברים שלי לנשק. כן, כן. ואני יודע בדיוק מתי גם לא ירינו, כי היה סיכון על אנשים חפים מפשע, ושלא תבינתי לא נכון. אני כמזרח תיכוני ערבי עם חינוך מערבי, כשאני בא לאזן בין הדברים האלו, עם כל הכבוד, אני אומר לך שאני בז לשיטה הזו. לשיטה של לסכן את חיילי צה"ל, מחשש שמישהו בצד השני לא... אני מעדיף שאף אמא ישראלית לא תפקה. ושוב, יש חיילים ערבים ויהודים, ויש חיילים נוצרים, דרוזים ומוסלמים, אף אמא ישראלית, ולכן לא אומר אמא יהודייה. אף אמא ישראלית, אני מעדיף שהיא לא תפקה, ואני מעדיף ש1,000 אמהות בצד השני שיפקו. לא מתבייש להגיד לך את זה. מי שיגיד לי על זה אני קיצוני, לך תקרא לי קיצוני. אני ישראלי. יותר חשוב לי המדינה שלי והאזרחים במדינה שלי והחיילים שלי. אבל חשוב לך שנהיה בעצם אלו שמבצעים את מה שאמרת שיש ברוח צה"ל, ושכן... בוודאות, אבל זה האיזון. לא נהיה ג'נוסייד. אבל אח שלי, זה האיזון. אז בדיוק. זה האיזון. מצד אחד, הקיצוניים בצד הזה אומר לך, יאללה בוא, זה, והציונים בצד הזה אומר לך, לא, אנחנו לא. כן. לא, לא, לא. למה זה וזה? למה תמיד לשם ולשם? ומה העניין? שהצד הזה והצד הזה הכי מפחדים מהאנשים באמצע, אתה יודע מה, אסור לקרוא לזה באמצע, אנשים הגיוניים. באמת, זה פשוט היגיון. כן. לא מעבר לזה. וזה הנקודה שאני בא להגיד לך. מי זה האנשים שאני בז להם? מה זה הגבול של מה זה ההסתה ומה זה חופש ביטוי? חופש ביטוי אתה יכול לצאת ולהגיד, תקשיבו, אני חושב שמדינת ישראל וממשלת ישראל הולכים בכיוון לא נכון עם המלחמה, לא מנהלים אותה נכון. ואני מציע שננהל אותה בצורה כזו.
ולבוא ולהגיד, וואלה, אתם לא מנהלים את זה נכון, וצריך לתת לכם על הראש, כי בגלל הניהול הכושל שלכם, איבדנו חיי אדם ואיבדנו חטופים. חופש ביטוי לגמרי, כנס ותציע מה צריך לעשות. ואפילו יש עוד מרווח לחופש הביטוי, בהחלט. אבל, ברגע שאני רואה סטודנטים, באוניברסיטת תל אביב, כן? שבאים ותוקפים את חיילי צה"ל, משקרים על חיילי צה"ל, אותם חיילים שבזכותם הם קיימים. הרי אם לא היה חיילי צה"ל, עכשיו חמאס היה שולט פה. חזבאללה היה שולט פה, החות'ים היו כבר פה. כן. בזכות החיילים האלו, הפישרים קטנים, אתם כרגע באוניברסיטה לומדים. והפרופסורים העלובים, שאחר כך מצטרפים לאותם אנטי-ישראלים, שאחר כך הם צריכים ללמד את חיילי המילואים שחוזרים לאוניברסיטה. גנרלים אומרים את הדברים האלה. בז להם, זה גנרלים לשעבר. לשעבר, כן. חיים בסרט. למה אתה חושב שכשיאיר גולן אמר את מה שהוא אמר, על כך שאנחנו רוצים ילדים כתחביב, זה היה פיגוע הסברה אחד מהגדולים שידענו בתקופה האחרונה. אין ערוץ אחד ערבי שלא ציטט אותו. אחר כך הוא אומר, לא, זה ממשלת ישראל, רגע, סליחה. אם ממשלת ישראל הורגת ילדים כתחביב, מי מבצע את זה? מי מבצע את זה? החיילים. ביבי מבצע את זה? פיזית? סמוטריץ'? גנץ? לפיד? כן, אמירה ממש לא אחרת. עכשיו, גם ההתנצלות זו אפילו עוד יותר גרועה. כן. כי לבוא ולהגיד, הבהרתי את עצמי, אני התכוונתי לממשלת ישראל, לא לחיילי צה"ל. תגיד, על מי אתה חושב? א' כל, על מי אתה עובד? ב', אתה חושב שהעולם עכשיו בכלל מבין אותך? בגלל החוסר מודעות הזה, אני גם לא חושב שהוא יזכה להעדה גדולה בבחירות פה. אבל אני חושב ש... אבל הבנת, אבל מה ההבדל בין הסתה לבין חופש ביטוי? הבנתי לגמרי. אני רוצה לקחת אותך לקונפליקט שכן נשאר לי ועולה מהדבר הזה, שהוא בעצם, אתה מדבר על הפער בין לנצח את המלחמה לבין לשמור על היחסים הטובים עם המערב. שבעצם הרבה מהציבור שמושפע אתה יודע, לא צריך ללכת... אם היית מסביר נכון, לא היית במקום הזה. אבל רגע, כמו שיש נזק תדמיתי בזה, ביאיר גולן, יש נזק תדמיתי, כל מקום שהיית בו, בפירס מורגן, דיברו איתך על בן גביר וסמוטריץ'. נכון. אוקיי? הם אומרים דברים שבאמת באמת נשמעים בעיני העולם, בדיוק 180 מעלות ממה שאתה אומר. אוקיי. עכשיו, אני מקבל את העניין של, אתה יודע, מרחב חופש ביטוי, לך תביע את זה, הכל בסדר, אבל מפה ולשפוט החיילים בפועל, שמיים וארץ, ברור. איך אנחנו שומרים על יחסים טובים עם המערב, כשהממשלה בפועל והצבא בפועל כתוצאה מזה, עושה דברים... מה הצבא עושה כתוצאה מזה? אתה אומר שכלום? אני שואל לך. אני פתוח לאפשרות הזאת שכלום. אבל... הרי בסוף, אתה רואה את הרמטכ"ל, אתה שומע אותו. ואתה מבין מה הוא מדבר. כן. וכשהוא בא והוא אומר שיש חששות בנוגע לכזה תרחיש או כזה תרחיש, או זאת אומרת, יאיר גולן, בן גביר, כל אחד לא משנה מה, הוא עוד בורג במערכת שאתה שופט את כל המערכת. צה"ל כפוף לממשלת ישראל. ולהחלטות שלה. אין ספק. אבל גם כשצה"ל פועל על הערכים הכי גבוהים שיש, שראיתי אותה בעיניים שלי. הייתי בטייסת, שאחראית על המזל"טים. ראיתי במו עיניי ושמעתי במו אוזניי, ביטול התקפה, כיוון שהיו ילדים באזור. ראיתי את זה. הייתי חלק מזה. אני לא חושב שיש ספק לישראלים בנוגע לזה. אבל... אולי יש ספק. אבל, בעולם, בגלל הסתה, תרחיש כזה לא יכול לקרות. אז רגע, למה תרחיש כזה לא יכול לקרות? כי יש לך את האמירות של זה, ואת האמירות של זה, אבל זה לא בפועל מה שקורה. מה שאני מנסה לבוא ולהסביר לחלק מאוד גדול. אתה יודע מה אני צוחק? הזכרתי באיזושהי אמירה, אני לא זוכר, או של סמוטריץ' או של בן גביר. בכל העולם האנטי-ישראלי התפקס על האמירה הזו. ואז ממשלת ישראל באה ועשתה משהו הפוך לגמרי, מה שהוא אמר. אותה ממשלה שהוא שייך בה. הוא חבר קבינט בה. אז רגע, האם ייתכן מצב ששר יכול להגיד דברים כאלו ממניעים פוליטיים כאלה ואחרים בשביל לחזק את עצמו פה בפנים לקהל שלו, אבל בפועל מדינת ישראל תעשה פה עשתה קפיצה. לא, כי יאיר גולן עשה בדיוק, יש השלכות. חד משמעית. לא. מה שההבדל ביני לבין האחרים, זה לא אומר, אין לי בו את האוטיזם.
אין לי ווטאבאוטיזם. איפה ואיפה. אין איפה ואיפה. גם פה וגם פה. אותה צורה שאני מתנהל מול אמירות ליאיר גולן, אני אומר לכל פוליטיקאי אחר, לגנץ, לביבי, לסמוטריץ' ובן גביר. אצלי אין ווטאבאוטיזם, אל תדאג. ישר אני מנטרל את זה ואומר לך צודק. אתה לא תראה אותי... אז מעולה. בסדר? אז פה פתרנו. מה שאני רק מנסה להגיד, זה שגם יאיר גולן, הרי אני באמת אומר לך, שיאיר גולן, אני לא חושב שהוא חושב שצהל מבצע רצח עם והורג ילדים כתחביב. אני לא באמת חושב שהוא חושב ככה. אבל הוא פשוט אידיוט. אידיוט שחשב שאם הוא יגיד את זה, יביא את הנישה שלו פה בישראל, שכאילו הוא האלטרנטיבה, וכתוצאה מכך יהווה וישים את עצמו כאלטרנטיבה לבנימין נתניהו. ואותו דבר, טעה טעות מאוד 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 גדולה, והוא צריך לשלם עליה. עכשיו, שהטעות שלו היא הרבה יותר גדולה, כי... ועוד איך. מבן גביר וסמוטריץ' שאומרים רצח עם. בוא נגיד לך גם למה אני חושב ככה. כי להבדיל ממה שהוא אומרים, ברגע שאתה מקבל החלטה הפוכה לגמרי ממה שהם אומרים, פה הוא לא בממשלה, אז הוא לא יכול לקבל החלטות, הוא לא יכול לשנות שום דבר. אז יאיר גולן יכול להגיד מה שהוא רוצה, ואני לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, שנייה אחת, אבל יאיר גולן הוכיח אחרת. הוא הוכיח שבאמת, וואלה, הוא נותן את המפתחות לצה"ל וסומך על צה"ל, ואין לו את היכולת הזאת, הוא באופוזיציה. הוא לא חלק מהקבינט, הוא לא חלק מקבלת ההחלטות. עכשיו, שלא תבינו נכון, אני לא מסנגר פה על אף אחד. כן. הלוואי והם היו סותמים את הפה פשוט. כן. אוקיי? כן. ונותנים לעבוד, ועובדים, ופשוט עובדים. כן. אני לא בא להגיד לך אחרת. אבל עדיין כן יש פערים בין אמירה כזו למהלך מה שקורה בשטח, אוקיי? כי הוא אומר לך רצח עם. אבל בשטח אין רצח העם, הוא אומר לך רצח תינוקות, אבל אין לו את היכולת לבוא ולהגיד, וואלה, תשמע, אני בממשלה, הוא להפך, הוא בא להגיד את זה על הראש של הממשלה. אתה מבין? ההבדל המאוד פשוט שני מהלכים פוליטיים ולי קשה עם זה. נכון, אתה צודק. כן. חד משמעית. אז זהו. וזה פגיעה מאוד קשה. עכשיו, אני מוצא את עצמי, צריך ללחם בזה ולהסביר. כן. אוקיי? אז בוא נחזור לשם. כי באמת, אתה יודע, באמת, אני מסכים איתך, הלוואי והיו סותמים את הפה, פשוט כל האנשים האלה, הם לא מבינים את כמה כוח. יש גם חבר כנסת שמדברים בצורה כזו, ואני מסביר לעולם, אני אומר, רגע, אנחנו מדינה דמוקרטית. אני דיברתי חבר. נכון, עכשיו אני אגיד משפט אחר. אנחנו מדינה דמוקרטית. יש לנו דעות כמו של יאיר גולן, וכמו של ביבי, וכמו של גנץ, וכמו של יאיר לפיד וסמוטריץ' ובן גביר. יש לנו את הדעות האלו. מה בפועל קורה? כן. אם עכשיו אני אומר שבן גביר אומר רצח עם, אבל בפועל אין רצח עם, זה קורה. אם יאיר גולן אומר תינוקות כתחביב, אבל זה לא קורה. כן. אז יש שם, אבל אנחנו חייבים להסביר את זה. לגמרי. ולהסביר, ולצערי הרב אנחנו צריכים להסביר את המטומטמים שבאים ועושים נזק הסברתי. יפה. אז בוא נחזור לזירה הבינלאומית. למה אנחנו מפסידים פה, ומה באמת הדברים שצריך לקרות, וכן, תסביר את כל מה שקורה. זה לא רק זה למה אנחנו מפסידים, זה גם מה ההשפעה של ההפסד הזה. כן, מה אנשים לא מבינים שהיום הסברה ישראלית הולכת אחד לאחד עם הפעילות המבצעית. אוקיי. מה זאת אומרת? תבין, עד השביעי באוקטובר... החזית השמינית, כמו שאמרת. ממש ככה, חזית השמינית. עד השביעי באוקטובר, אם הייתי אומר לך, משרד הסברה, היית מגחך ואתה אומר, לסגור את המשרד העלוב הזה, שים את הכסף, תשקיע בו בדברים חשובים יותר. כן. מהשביעי באוקטובר, רוב החברה הישראלית יודעת מה החשיבות של משרד הסברה, ולדעתי הממשלה הבאה שתקום, או כל מפלגה אחרת בבחירות הבאות, שתעבוד גם על הטיקט הזה בין היתר, היא תזכה לאמון מהחברה הישראלית, כי הם יודעים שיש חשיבות להסברה הישראלית, כי רואים מה המצב. ברשותך, היה פה דורן שפריר, שאני בן אדם מרתק, שחוקר היסטוריה בין היתר והכל, והוא אומר, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שלחץ בינלאומי היה מרכיב כל כך חשוב במלחמה באמת. זאת אומרת שאתה בפועל, יש לך כל כך הרבה חזיתות במקביל, לחץ בינלאומי, מנהרות, חטופים, חיילים שנופלים, בוץ של 2 כבר בתוך מלחמה, זה המלחמה הכי ארוכה שיש, יש פה המון מכלולים, אבל אתה יודע, סתם לשנייה אחת, ותראה איזה מדינה. הבנת? כל מה שאמרתי לך, זה פשוט רע. אנחנו לא על הברכיים, אנחנו על הרגליים. אנחנו מדינה שלא היה תקדים, יכתבו עלינו בספרי ההיסטוריה שנלחמנו ב8 חזיתות, כשכל העולם נגדנו וניצחנו. עכשיו, הניצחון השלם יהיה כשנראה את כל היקרים שלנו בבית. אין ספק. פה יש שעון חול. נכון. אבל שאף אחד לא ימעיט לרגע אחד ברוח הישראלית, ובמה שמדינת ישראל וחיילי צה"ל ואזרחי מדינת ישראל שהצילו את המדינה, שאף אחד לא ימעיט בהישג החסר תקדים הזה.
אני אומר לך כישראלי, לפעמים אני יושב ככה, לבד, בוהה בטלוויזיה, ובכלל לא שומע מה בטלוויזיה קורה, ורק רץ עם מחשבות לבד, ואני אומר, פאק, איזה מדינה. וואו, איזה עם, איזה אנשים, איזה אזרחים, איזה מטורפים. אני מתפלא בגאווה, אחי, יש לי צמרמורות שאני כרגע מדבר איתך, כי אני אומר לעצמי, אני חלק ממדינה מטורפת. לא מושלמת, אבל מטורפת. ואני גאה להיות חלק מהמדינה הזו עם כל הבעיות שיש כאן. וואו. איזה מדינה יכולה לעמוד במה שאנחנו לומדים? אין מדינה אחת בעולם שיכולה לעמוד במה שאנחנו לומדים בשנתיים האחרונות. אין. מבפנים, מבחוץ, מהשכנים שלנו, מהרחוקים. מה שאתה רוצה ולא רוצה. אין מדינה שתעמוד במה שאנחנו עושים, אחי. אני אומר לך, אני מדבר על זה, והלב שלי מתפוצץ מגאווה. יחד עם זאת, יש גם דאגה. אני אישית לא רואה את האופטימיות שאתה מסיים איתה את המשפט שלך. אולי זה מעבר לפינה, כי תראה, אין מדינה שעשתה זה. אני פשוט בשטח, אחי. אני תמיד צוחק, ואני אומר, כל 4 שנים אני מקבל ממשרד הביטחון לרכוש רכב חדש, כי אני נכה צהל. אז לפני שנה בדיוק רכשתי רכב חדש. אני כבר על 60,000 קילומטר. כן. חרשתי את המדינה בשנה הזו. שמאל, ימין, ימין, שמאל, לא, אבל ספציפית הרכב. כאילו, נסעתי עליו ממש דרום, צפון. ולהגיע ל-60,000 קילומטר בשנה, זה בדרך כלל אנשים עושים את זה ב3 שנים. ממוצע של קילומטראז' זה 20,000, 15-20,000. ואני פוגש את האנשים בכל האוכלוסיות, ובגלל זה אני אופטימי. כי אין מקום שהגעתי אליו, ולא ראיתי שלא משנה אם אתה יהודי, או ערבי, שמאלני או ימני, דתי או חילוני, שלא מפוקסים על המטרה של, אנחנו רוצים לראות את החטופים שלנו בבית, ואנחנו רוצים לשמיט בני העוולה אלה חמאס. הקונפליקט הוא לא על המטרה. הקונפליקט הוא על הדרך. איך משיגים את זה? ועל הסדר. גם. אבל רגע, ברשותך, אתה נגעת בזה שבהתחלה כששאלתי אותך על ההפסד שאולי עתיד לבוא בזירה הבינלאומית, דיברת על לבנון כדוגמה. ולא סתם, אני אישית חושב שלפי כל מה שאתה מראה, צר לי שאני לא כל כך נלהב כמוך, כי אני לא רואה תרחיש כרגע בהיגיון שלי, שבו אנחנו לא הופכים ללבנון. אז בוא תסביר לי גם, ולי אישית זה חשוב, אני חושב באמת בזירה הבינלאומית, שהיא המרכיב העיקרי בהקשר הזה אולי. לא, אנחנו לא נהפוך ללבנון, כי אין לך פה ארגון אחר ששולט על המדינה ועל הגבולות שלה. יש לך פה מדינה מתוקנת, יש פה סדר, יש פה ארגון, יש פה צבא, יש פה ממשלה, יש פה בחירות, יש פה דמוקרטיה, ואני יודע שאנשים מנסים תמיד לקחת את הקיצון לפה כדי לקדם את המטרות שלהם ואת האג'נדה שלהם, להגיד סוף הדמוקרטיה מגיעה, או חובה עכשיו רפורמה משפטית, או הפיכה משפטית, כל אחד ייקח את זה עד שהוא רוצה. אבל מבחוץ, מה קורה כשאמריקה מושכת את עצמה מכאן בפועל? אנחנו לא יכולים. דרך אגב, אז זה, או פה נגעת בנקודה קריטית. כי בשלב הזה, ובזמן שאנחנו רואים מסביבנו, מדינות המערביות, אוסטרליה נכבשת מבפנים, בריטניה נכבשת מבפנים. יש התעוררות, אבל הכיוון הוא כרגע לא טוב. והסיבה היחידה שכרגע אנחנו עדיין יכולים לקיים את המלחמה הזו, היא נטו ארצות הברית. בדיוק. אם עכשיו טראמפ, בוא נגיד ככה, אם קמלה האריס הייתה עכשיו נשיאת ארצות הברית, אללה יסתור. חתכלס. ולכן, במקום שאני אחשוב, וזו הגישה שלי, במקום שאני אחשוב על איך אני הולך לרצות את כל האנשים האלו, אני צריך להתחיל לחשוב על איך אני יכול להסתדר בלעדיהם, ועדיין לגרום לכך שהם יצטרכו אותי לא פחות. אנשים אומרים, ארצות הברית תוכל למשוך את החברות שלהם. למה אתה חושב, כשהצביעו על חידוש הנשק, כמעט בהחלטה של פה אחד בקונגרס האמריקאי, מהדמוקרטים רפובליקנים הצביעו בעד חידוש הסכם הסחר בין ישראל לארצות הברית ביחס גם כיפת ברזל והנשק. אני יכול ברשותך לענות? כן. שאני חושב שדומה, מהלך דומה למה שקורה איתך בפועל בישראל של עליית ההנהגה הערבית לתוך הכנסת, שאני חושב שאתה מוביל באופן חיובי. אני חושב שגם שם יש משהו של תנועה גם רפובליקנית וגם דמוקרטית, שהיא תהיה אנטי-ישראלית באופן כזה או אחר. אני מסכים איתך. יחד עם זאת, הסיבה שאמרתי למה הייתה תמיכה רחבה בלחדש את ההסכם, ולמה הייתה תמיכה רחבה בלהביא הספקה למדינת ישראל, מכמה סיבות. אנשים נוטים לחשוב שאנחנו סוג של כאילו צדקה, וארצות הברית עושה לנו טובה.
זה לא טובה. הפוך. זה הסכם. ברור. ובהסכם הזה, א' כל אנחנו משלמים הרבה מאוד כסף. זה אחד. 2. כל ההשקעה האמריקאית, מעל 90% ממנה, חוזרת לארצות הברית. בעקבות ההסכם הזה, בין ישראל לארצות הברית, מעל 100,000 משרות אמריקאיות, שישראל מחויבת להשקיע במשרות אמריקאיות. כן. כתוצאה מכך, אני אומר לך שוב, אלה נתונים עובדתיים, תבדקו אותי, מי שעכשיו מקשיב לפודקאסט הזה, ואחר כך אומר, מה, אמיתי? 90% מההשקעה של ארצות הברית חוזרת לארצות הברית, בהשקעה ישראלית, ביצירת מקומות עבודה מעל 100,000? זה 100,000 בתי אב שמקבלים משכורת ומשרה, בעקבות ההסכם הזה בין ישראל לארצות הברית. מעבר לזה, השילוב המודיעיני, כמות המודיעין שאנחנו נותנים לארצות הברית, כלומר, ארצות הברית צריכה את ישראל לא פחות מאשר ישראל צריכה את ארצות הברית. אז אני יכול ברשותך? אוקיי? כן. ופה, ככל שאתה מחזק את עצמך, ומעביר את זה לכל העולם, שאתם צריכים את ישראל לא פחות משישראל צריכה אתכם. בנוסף, אתה מתחיל גם לקדם פרויקטים מתוכנו. אמברגו הנשק שהיה על ישראל בשנות ה-70, הביא לכך שהתעשייה האווירית, ואלביט, וכל התעשיית הנשק הישראלית פרחה בעקבות האמברגו. אז גם מפה, דרך אגב, שים לב, גם מהמלחמה הזו, אתה תראה, המוח הישראלי לא פרייר. ראיתי את יובל שטייניץ דיבר לאחרונה, על כך שהוא בעצם בתור המנכ"ל של יושב ראש אינטל, אם אני לא טועה, מלחמת חרבות ברזל הייתה המלחמה הכי בעלת ערך לחברה בכל הזמנים, ולכן גם לארצות הברית. בוודאות. רגע, אבל מעבר לזה יש עוד המון מרכיבים, שאני חושב שבאמת מעולה, אני הולך איתך, שם את זה בצד, קיבלתי. אבל אז, אתה אומר שאנחנו מפסידים במלחמה על התודעה. נכון. ואתה בעצם נלחם כל כולך בזה. נכון. אתה בעצם, מה שאתה אמרת לי זה, עזוב אותך, נו, שדברו. התקשורת שתדבר, בפועל מה הם עושים. אוי ואבוי, ממש לא. לא. אם הבנת את זה ממני, אוי ואבוי. חשבתי שאתה אומר, חברי כנסת בפועל מצביעים על חידוש הנשק. זה אומר... לא, מה שאני... לא. זה לא עובד ככה, כי אתה אומר משהו גם נכון. כי פתאום במפלגה הדמוקרטית יש יותר ויותר קולות, כמו למשל אילהן עומר, רשיד טלייב, קורי בוש. כן, אבל זה עדיין... זה בחיתוליו, אבל זה ממש בחיתוליו. זה עולה. בהחלט. טאקר קרלסן, ג'ו רוגן. בטח, חופשי. מה שאתה אומר כרגע כל כך נכון, אבל פה היה הכישלון ההסברתי הגדול. תראה, הרי מולנו יש מכונת תעמולה, שהיא משומנת בצורה חסרת תקדים. כך למשל את אל-ג'זירה. אנשים לא יודעים מה המשמעות ומה ההשפעה של אל-ג'זירה הרבה קודם ל-7 באוקטובר. ב-7 באוקטובר זה היה יום הדין של אל-ג'זירה. התכוננו ליום הזה. במשך שנים אחרות הם הביאו את עצמם למצב שבו ב-7 באוקטובר מוכנים. אתה יודע מה, תרשה לתת לך דוגמה עליי. אני מ-2018 בתחום ההסברה הישראלית, ואנשים הכירו אותי. אבל הפכתי להיות פנים מוכרות מאוד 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 רק אחרי 7 באוקטובר. אבל למה? כי ב-7 באוקטובר הייתי מוכן. כן. עסקתי והכנתי את הבסיס שלי. ב-7 באוקטובר הייתי עם 200,000 עוקבים באינסטגרם. וואלה. כמה שבועות אחרי 7 באוקטובר אני על 600-700 אלף. עכשיו אתה... אני על 900. כן, אוקיי. אם הייתי מתחיל ב-7 באוקטובר, שים לב מה אני עושה. אם הייתי פותח את הדף שלי ב-7 באוקטובר, מה הייתי עושה? בקושי משהו. כי מי היה מסתכל? מי היה רואה? מי היה זה, דרך אגב, קרה לי גם מאז. אבל כיוון, תבין למה אני אומר לך את הדבר הזה. עכשיו, יסתדר לך הכל. אבל כיוון שמ-2018 אני רק עוסק בזה, ואני מכין את הרשתות החברתיות שלי, ואת ההרצאות שלי, ואת הרעיונות שלי, ואת הפעילויות שלי, זה הכל. זה גם הייתי פעיל חברתי, היה שטח, היה תקשורת, היה רשתות חברתיות, היו הרצאות, אבל הכל ברמה נמוכה. לא ברמה, עכשיו שוב, חלק מהאנשים הכירו את העשייה שלי ואת העבודה שלי, אבל בוא, נהיה אמיתיים, הרוב נחשף ממש אחרי, אבל גם נחשף אחרי, כי היה לי בסיס שבעקבות זה הם הגיעו, חיפשו, אמרו, רגע, מי עכשיו יכול להסביר את ישראל? הנה, יש פה איזה משהו, יש פה איזה בחור עם 200,000 עוקבים, בוא נעקוב גם אנחנו אחריו. כי בוא נראה גם, עקבו אחרי, הלכו לראו סרטונים אחרים, טוב מאוד, יופי. ואז כתוצאה גם, בגלל שגם היה לי את הבסיס, ברגע שהוצאתי פעם את הסרטון הראשון ביום שבת על מה שקורה, אותו בסיס, שהוא היה כבר גם ככה איתי, הפיץ את זה, כתוצאה מכך באו עוד אנשים אחרים. האם אתה מדבר על העולם או על ישראל? הכל. גם בעולם, גם בישראל, גם בעולם הערבי.
היה לי את הבסיס. אז הוכחתי פה שמי שעסק בזה לפני כן, ב7 באוקטובר, לקח את מה שהוא עסק בו, והביא את כל הניסיון, את הידע ואת התשתית, ליום הדין הזה. וזה מה שקרה לי. זה מה שאל-ג'זירה. אל-ג'זירה במשך שנים, על גבי שנים, על גבי שנים, על גבי שנים, הכינו את עצמם ליום הדין שיעמדו לצד הסוגיה הפלסטינית. ברור. והם עושים את זה גם באנגלית. כן. לא רק בערבית. ושים לב, המסרים באנגלית שונים מהערבית. שונים. מי שרואה אל-ג'זירה הערבית ואל-ג'זירה האנגלית, יש תכנים דומים, אבל יש המון תכנים שהם לא דומים. ברור. אבל הם הפכו להיות מעצמה, והם השפיעו. ומדינת ישראל לא. אתה יודע למה? כי היא לא הכינה את עצמה. מה שאתה אומר שבעצם התהליך שקורה עכשיו, שמתחיל עם משרד הסברה חדש, לא באמת. כן. היה צריך לקרות ב-2010. ב-48. בוא, עזוב, בוא נלך לכיוון. ולכן נוצר מצב שהאויבים שלנו, כמה וכמה צעדים, עכשיו גם נוצר מצב שהם כמה וכמה צעדים, כי הם הבינו את זה. אין להם יכולת להתמודד מול ישראל במלחמה. יש לנו את החיל האוויר הכי טוב, יש לנו את השריון הכי טוב, יש לנו את החי"ר הכי טוב, יש לנו את החיילים הכי מטורפים שיש. לא, במלחמה הם לא ינצחו אותנו. במלחמת התודעה הם ינצחו אותנו. יחיא סנואר נמצא על הדף שלו. גם אם אתה מפסיד, תציג את זה כניצחון. כן, ברור. אתה מבין? עכשיו, כשאתה מפסיד, ואתה מציג את זה כניצחון, ואל-ג'זירה מראה את הניצחונות של חמאס, והם לא רואים את הסבל, ואת מה שעזה מוחרבת, ואת הכאב, ואת הזה, זה אחד הטענות הכי גדולות של העולם הערבי, של העזתים. יש לי אין ספור סרטונים של העזתים, שפשוט אומרים, אל-ג'זירה, אתם משקרים. אתם פשוט משקרים. וואי, בתור ישראלי אני לא יכול להגיע לדברים האלה. בגלל זה אני אומר שכל יהודי צריך ללמוד ערבית. כן. כיתה א' עד כיתה י"ב, בגרות ולדעת ערבית מדוברת, לא הספרותית. זה מה שאני עובד עליו דרך אגב, גם כן. אבל... ערבים זה לזה. כן. בתוך הארגון שלי, בתוך העמותה שלי, ביחד ערבים זה לזה, שחלק מזה הסברה ישראלית, אבל אחרי זה גם להתגשר על פערים בין יהודים וערבים. אני יכול ברשותך להגיד, שאני חושב שמה שאתה אומר פה, ואם יורשה לי, אתה יודע, אם תיקח את אלבון המחמאה, שבעצם אני חושב שאתה מוביל פה מהלך באופן שבו אתה מדבר ברמה הפנימית, שנראה לי כזה, אתה העתיד, כאילו. כי יש פה... אני אקבל את זה כמחמאה מאוד גדולה, כי אני חושב שאם אנחנו נגיע למצב שבאמת העתיד שלנו, פה בתוך החברה הישראלית, יהיה ככה, שנכיר את התרבות ואת המסורת של האחר, ושנכיר את השפה של האחר. אמרתי לך, אני בעיניי אשים המון מהכוח שלי, כדי שבחברה הערבית הישראלית ידעו לדבר עברית, בדיוק כמו שעכשיו אני מדבר איתך ברמה הזו. ואני אעשה הכל גם שיהודים בישראל ידברו ערבית מתלי, יחכו ערבי זיי. אני חושב שמשהו עוד יותר עמוק. למה אני אגיד לך את זה? כי כשאתה מכיר את השפה, את התרבות, את המסורת, אלו כלים שיאפשרו לך לגשר על פערים ולהבין את הצד הטוב ביותר, ומצד אחד להבין את הצד הטוב ביותר כדי לגשר, וגם להבין את האויב כדי לתת לו בראש. בואי להגיד לך משהו עוד יותר שלב קודם, שאני חושב שמשהו שאתה עושה שהוא באמת עלול להיות מהפכני לחיוב, אני מקווה מאוד. עשוי אז. עשוי, שזה בעצם לשלהב את הציבור הערבי לכיוון חיובי. כן. אני חושב שלקחת את הנרטיב הפלסטיני לא מועיל לשום אדם בשום מקום בעולם, בגלל זה Queers for Palestine הולך מעולה. ואני חושב זה אדיר. ממש. לא, וזה... זה Chicken for KFC. אבל ככה, אני חושב שהפלסטינאים רואים אותך, שהם קוראים לך בוגד. כן. ואני חושב שאם אתה תביא קול שהוא אחר, ששלהב את הציבור הזה לכיוון של אוהב ציוני, אוהב ישראל, אני חושב שזה משהו שמעניין מאוד לראות לאן הוא ילך, אבל כרגע אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד חשדני כלפי כל הציבור הערבי. אני מבין את זה. אני מבין את החשדנות. לצד זה... נגעת בפיגוע בירושלים, אני ממש הייתי מטר, ואח שלי היה בפועל בתוך הפיגוע ביפו ברכבת, שזה היה מטלטל ברמת כאילו, כמה זה פה, מאיפה זה צץ, בן אדם שאני כל היום רואים שם ערבים, אתה מבין? זה חברה הכי מעורבת שם, ואז מגיעים פלסטינאים מהשטחים, בטח, וגורמים לך להסתכל אחרת על אנשים ברכבת, אתה מבין? זה מטורף. זה ממש ככה, זה ממש ככה, וזה הכי כואב לי. גם כואב לי על השפה הערבית, כי השפה הערבית היא שפה יפה. ולצערי הרב, סיפור שממש כאב לי לשמוע, זה סיפור של ילדה בעוטף, שהתחבאה בשירותים בבית שלה, ושמעה ערבית,
וביחד עם משפחה שלה, ואמרו לה, תהי בשקט, לא לדבר, כי זה מחבל. בסוף היא יצאה מהתופת הזו, והייתה בבית מלון. והילדה נכנסה לבית מלון, והלכה לשירותים. אוי ואוי. והייתה שם מנקה, שדיברה בטלפון בערבית. הילדה התקשרה לאמא שלה ואמרה לה, אמא, יש פה מחבלת, יש פה מחבלת. מה לעשות? וזה מנקה. אתה רואה את החיבור ש... אני מבין את הילדה. כן. מבין אותה. אבל הדרך שלי, א', קודם כל להבין. מבין את הסיטואציה, אני מבין למה ילדה שהיא נמצאת בשירותים של מלון, שומעת ערבית, עושה אסוציאציה למה שהיה לה בבית שלה בעוטף, אוקיי? שומעת מחבל מדבר באותה שפה, אני מבין את זה. אבל אני גם נלחם כדי שנתקן את זה, כדי להגיד, וואלה, יש ערבים שממש לא במחשבה הזו, זה, ומשתמשים בשפה הערבית למשהו אחר לגמרי. ולא לשפת מחבלים ושפת מלחמה. ברמה אישית של לשמוע מואזין שאומר על הוואקבר כרגע, מבחינתי זו קריאת מלחמה. זה סוג של פוסט-טראומה גם. כן, זה פוסט-טראומה. זה כמו לשמוע זיקוקים גם בן אדם ש... עכשיו, שוב, לכל מטבע יש את הצד שלו, כן? יש את השני צדדים למטבע, מה שנקרא. וחלק יגידו ככה, וחלק יגידו ככה. אני בא מהמקום שקודם כל, בגלל שאני מבין את כל הסיטואציה, לפני שאני פותח את הפה שלי, אני מקשיב, וזה לא רק מנקודת המבט שלי, ומי שמסכים איתי, לא, אני מקשיב לכולם. עכשיו, להגיד לך את האמת, נראה לך, נגיד, שלא פוגע בי לשמוע, נגיד, עם אמירות גזעניות, הרי בסוף שאומרים מוות לערבים. אני ערבי. כן. ואני יכול להגיד לך לא רק שאני אלחם בזה, אלא כמו שאני נלחם באלה שהם אנטישמים, אני נלחם באלה שהם גזענים. והרבה מזה נובע באמת מבורות מוחלטת מכל צד. אז רגע, שנייה אחת. בוא תגיד לי אתה. בזה שאני רוצה לחסל כל מחבל. שהמחבלים מפה הם ערבים. בוא. מי שפועל נגד מדינת ישראל, אוקיי? הם דוברי השפה הערבית. אם אנחנו רוצים להיות קצת בפוליטיקלי קורקט. זהו, אפשר להגיד פשוט מוסלמים. ואז זה מבדיל אותך גם. דרך אגב, וגם לא. כי ברגע זה יש לך חיילים מוסלמים שהרגע עכשיו נלחמים בעזה. כן, נכון. ברור. ויש לך סעודיה ויש לך... עזוב אותי. יש לך חיילים בצה"ל נלחמים למען החטופים שלנו כרגע בעזה. כן. החברים שלי, אני מכיר אותם באופן אישי. מוסלמים. ולכן אני אף פעם... תחזור אחורה, אני אפילו לא יודע כמה, אני נהנה איתך כרגגע, שאפילו לא שמתי לפני הזמן, אחי. אז... שעתיים כבר בפנים. אז אני יכול להגיד לך, תחזור אחורה, אתה יודע מה אמרתי? אפילו כשדיברתי על הפרקליטות. אמרתי לך חלקים. אני לא אוהב להכליל, אחי. וכשאתה אומר אסלאם, יש אסלאם קיצוני, ויש לך מוסלמים שהם חברים הכי טובים שלי, שהם גם בארגון שלי, הם בעמותה שלי, עושים הסברה ישראלית. ואתה יודע משהו? עזוב, אני אגיד לך יותר מזה, בסדר? לך על מיעוט. מה תגיד לאותו מוסלמי שאתה תוקף אותו כרגע על הדת שלו ובזמן שהוא איתך? מה אתה אומר? איך אתה מסביר לו את הקיצוניות שלך כלפי הדת שלו, כשאשכרה הבן אדם נמצא בעזה כרגע, עם מדי צהל, קוראן קטן בכיס שלו? אמיתי, יש לי חברים שאומרים לי, אני עם הקוראן, כי אני בן אדם מאמין. ויש אחד עם הברית החדשה, כי הוא נוצרי, ויש אחד עם התהילים. מה תגיד לו שאתה אומר לו אסלאם ולא מגדיר את זה? איך? אסלאם קיצוני. אוקיי. רדיקלי. ברור. אסלאמיסטי. ברור. האחים המוסלמים. דרך אגב, באמירויות אומר לך, לאחוונג'י. מי זה אחוונג'י? זה האסלאם הקיצוני, המוסלם ברודרהוד, האחים המוסלמים. כן. הם הוציאו אותם מהחוק. בבריטניה הם לא מחוץ לחוק. אבל בבריטניה הם לא מחוץ לחוק. אז רגע. אם אנחנו גם יודעים להתנסח בצורה נכונה, כן. להתבטא, להגיד את הדברים. יש לזה השפעה למילים, זה נשק. הפה שלנו הוא נשק מאוד גדול. בגלל זה אני מאוד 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 משתדל, וזה לא מצליח לי כל הזמן. ברור לי שיש לי פלטות שאני אומר דברים שיוצאים בלהט העניינים ובזה, שאחר כך אני צריך להבהיר אותם, ואני מבהיר אותם. אבל, באמת, ב-90 ומשהו אחוז, מהדברים שאני חושב, גם עכשיו שאני מדבר איתך, המוח שלי עובד. ואומר, רגע, שנייה אחת, לפני שאני מוציא את המשפט הזה, אני חייב לוודא שאמרתי אותו בצורה
כי אני רוצה לרתום את כולם. אז אם עכשיו אתה אומר לי, עובדתית אמרת, אסלאם, זה מבדיל אותך. למה אני לא רוצה להבדיל את עצמי ממישהו שהוא מוסלמי, אני רוצה להבדיל את עצמי ממישהו שהוא קיצוני, אנטי-ישראלי, שתומך בטרור. זה אני רוצה, אני לא רוצה להבדיל את עצמי ממוסלמי, מה אכפת לי? ודרך אגב, נוצרים, יש בתוך הקהילה שלי, הנוצרית, אנטי-ישראלים יותר גרועים מתוך החברה, בטח, מה זה עאידה תומא סלימאן? כן. עזמי בשארה, באסל גטאס, חבר כנסת לשעבר, הבריח טלפונים למחבלים, ונשפט ונכנס לכלא על זה. נוצרי. עאידה תומא סלימאן, עזמי בשארה הבוגד שברח מישראל, נוצרי. העניין עם ההבדל בין מוסלמים לאסלאם קיצוני, אני חושב שפשוט קל להרבה יהודים ישראלים היום לעשות רידוקציה, מה שנקרא, וקל ללכת עם המוח. אז מה תגיד ללואי שריף? וכל המוסלמים לא... אז מה תגיד ללואי שריף ואמג'ד טאהא, ששני המוסלמים... אני לא. לא, אני איתך. אני יודע, אני קוראים לך מה תגיד, כשזה כאילו מה נגיד, כן. או מה תגידו. כן, מה תגידו. מה תגידו לאמג'ד טאהא וללואי שריף? ממש מעניין אותי לשמוע מה תגידו. ולאחמד לואי, שהם אפילו לא ישראלים, שלושתם מוסלמים, אחד תימני, אחד ערב הסעודית, אחד מהאמירויות. מה תגידו להם שהיום עומדים בחזית ההסברה הישראלית ונלחמים על ישראל יותר מכל, לא רוצה להגיד את זה, אבל יותר מהרבה יהודים. אני אישית שאני לא מבין אותם, שאני אשמח להבין אותם יותר. אתה תבין אותם, כיוון שהם יודעים שמדינת ישראל לא רודפת אחרי דת מסוימת, וזה לא מלחמת דת, וזה לא מלחמת טרור אתני ורצח עם. לפלסטינים היו המון הזדמנות לשלום. במדינת ישראל, גם לצד הקולות הקיצוניים, מדינת ישראל הציעה המון פעמים שלום לשכנים הפלסטינים. ביל קלינטון בעצמו אמר, הישראלים כבר הסכימו ל-97% מהגדה, שתהיה בשליטה פלסטינית מלאה, פלוס עוד 4% שיכולים לבחור מתוך שטח ישראל, שזה אומר 101%. ירושלים המזרחית, העיר הבירה שלהם, וחיבור בין עזה לרמאללה, במנהרה או בגשר. קלינטון הציע את זה. ישראל הסכימה, לפי מה שקלינטון אומר. רבין. ישראל הסכימה, לפי מה שקלינטון אומר. כן. יאסר ערפאת והפלסטינים סירבו. אם להצעה כזו הם מסרבים, אז מה הם רוצים? 101% שטח, חיבור לעזה, ירושלים המזרחית, עיר הבירה שלהם? כן. אני בחיים לא הייתי נותן לזה לקרות. בחיים לא הייתי נותן לזה לקרות. אני לא חלק כנסת ערבים היום שאומרים את זה. כי נכון, אבל יתרה מכך, זו הצעה שכבר אושרה. כן. מבחינת הצד הישראלי, ישראל הייתה מוכנה ללכת קדימה. כן. אין יותר מזה. אין יותר מזה. וכשהפלסטינים אומרים לך לא לדבר הזה, אומרים לך לא לדבר הזה כי יש להם סיבה אחת ויחידה. לא תהיה ישות יהודית במקום הזה. תודה רבה. כן. ובמקום הזה, ברגע שישראלים לא קולטים את זה ולא מבינים את זה, וכל הזמן חוזרים אלינו, ומדברים על הקיצוניים שכאילו אומרים, לא, זה. חבר'ה, תפסיקו. תדברו על הצד השני. אתם לא מבינים שאתם גורמים יותר נזק? למה המערב ככה? אפרופו ההפסד בהסברה הישראלית, כי הם לא יודעים את ההיסטוריה. והם שכחו את ההיסטוריה, כי חלק מהיהודים שכחו את ההיסטוריה. קודם כל, אגב, אני באמת אומר לך, אם אתה ממש רוצה לדעת למה אני ככה באמונה שלמה, ואני לא יהודי, תשאלתי על ההיסטוריה. טוב, מדהים, יאללה, צא לדרך. יאללה. אתה יודע מה אתה עושה. אז אני אגיד לך כזה דבר. הרבה אנשים שואלים את זה, גם יש כמה חשדניסטים כאלה. הוא באמת ככה? או שרק בטלוויזיה הוא ככה, או רק ברשתות החברתיות. הוא באמת באחד על אחד גם ככה, שאם הוא רואה עכשיו איזה משהו אנטי-ישראלי, הוא עף ב-300 קמ"ש גם בלי מצלמה, גם בלי טלפון, התשובה היא חד משמעית, כן. וקרו כבר המון דברים שרק אחרים יכולים לספר, אני לא אספר על עצמי ולא שום דבר. וזה מגיע מהמקום שבאמת, אני באמונה שלמה מאמין במה שאני עושה. ואז אנשים שואלים אותי, רגע, לא הבנתי, הרי אתה ערבי, מה לך ולמדינה הזאת של היהודים, ובזמן שיש יהודים אפילו שכאילו לא נלחמים כמו שאתה נלחם על ישראל, כמו שאתה נלחם. אני אומר, חבר'ה, הכל פשוט מתחיל מההיסטוריה, אבל אני רוצה שלא תבטלו לי את ההיסטוריה שלי, האישית שלי. עכשיו, אני חושב שהדרך הכי טובה, כדי שאני אתן לך את התשובה החותכת, היה לי עימות עם נוצרי ומוסלמי. ביחד. והנוצרי היה עם צלב, שזה נתן לי
את החותמת שהוא נוצרי, כן. המוסלמים עם חזות ולבוש מוסלמי, אז ידעתי שהוא מוסלמי. אפשר רק להגיד ברשותך מה שגם רציתי, קיוויתי אולי שנספיק עליו, לא נראה שזה מה שיקרה, שאבא שלך היה כומר. עדיין. כן, גדלת לאבא כומר, נוצרי, יש לך בית בטח. נוצרי, כומר. ברור. כן. עכשיו, כן. הדבר המטורף הוא, שהם באים וכאילו אומרים לי, שמע, אתה מגן על כיבוש. כיבוש מלא, כן? לא עכשיו, עזוב אותך גדה, עזה. לא, לא. כל ישראל כבושה על ידי היהודים. אז אני אומר, רגע, שנייה אחת. מה זאת אומרת כיבוש? כיבוש של מה? הרי גם אנחנו אימצנו את ההגדרה הזאת כיבוש. או לא, כן. חלק גדול מאיתנו. בואו נגיד שהתקשורת הישראלית תמצא את זה כמעט באופן מלא. כן. אוקיי? ואז אני שואל את עצמי שאלה מאוד פשוטה. למי יש את הזכות על האדמה הזאת? היהודים. אתה אומר, רגע, מה אתה אומר? למה? אני פשוט מכיר את ההיסטוריה. וזה חלק מההיסטוריה של היהודים, היא בהמשך גם ההיסטוריה שלי. רגע, אני מגיע, נשבע לך, אני מטמטם אותך כרגע, אני עומד להגיע לזה. אחי. דרך אגב, מה שעכשיו אני אומר לך, המוסלמי והנוצרי שהיו מולי בארצות הברית, הם היו ככה. What the hell are you talking about? על מה אתה מדבר? על בסיס האמונה היהודית. יהודים חיו כאן 3,000 שנה אחורה. אמת? כן. על פי האמונה... האמונה היהודית. כן. אתה יודע שזה גם על פי הנצרות והאסלאם? כן. יפה. עכשיו, אנחנו יהודים, יש לנו את התנ"ך, הברית החדשה והקוראן. ויש את האנשים האתאיסטים שאומרים לך, אני לא מתחבר לאף אחד. יש לי גם תשובה בשבילם. אוקיי? נתחיל מהיהודים. חבר'ה, אם אתם לא מאמינים להיסטוריה של העם שלכם, יש לכם פה בעיה. אבל זה בעיה שלכם, לא שלי. למה אני מאמין בזה? כי ההיסטוריה של העם שלך משותתת על היסטוריה שאני מאמין בה שבאה אחר כך. אוקיי? היה כאן עם שנקרא עם הכנעני. נכחד. נעלם. היהודים הם העם הבא אחרי הכנעניים שנכחד. ופלסטיני שיגיד לך שהוא כנעני זה כמו שאני אגיד לך שאני שוודי. כן. סבבה? ואז היהודים חיו על האדמה הזו. היה כל מה שהיה. עד שהגעת לשנת האפס. בשנת האפס מבחינתי, אני נכנסת ההיסטוריה שמדברת גם אליי. אוקיי? בשנת אפס נולד יהושע. יהושע הוא יהודי. כן. לאמא יהודייה ואבא יהודי. מרים ויוסף. מרים ויוסף מנצרת. עיר יהודית. הוא נולד בבית לחם. בית לחם היא יהודית. נכנס לירושלים לעם שלו. עכשיו, בברית החדשה כתוב, אתה אילה חסתי, ואני מקריא לך את זה בערבית, כי אני קורא את הברית החדשה בערבית. אתה אילה חסתי וחסתי לם תקבלהו. הגיע לעמו ועמו לא קיבל אותו. לא אכפת לי למה לא קיבל, כן קיבל. אני שואל שאלה אחת. מי זה עמו? יהודים. תודה רבה. כלומר, לפי האמונה שלי, יהודים היו בירושלים בשנת האפס, וגם אלפי שנים אחורה. כן. זה 600 ומשהו שנה לפני מי? לפני האסלאם, ברור. אז איך אתה יכול לטעון שהמוסלמי היה לפני היהודי פה? רגע, עצור, שנייה, אני תכף ממשיך. יתירה מכך. בתוך הברית החדשה, בערבית, כתוב לי ככה, ולידה פי בית לחם על יהודיה. הבנת מה אמרתי? צערי לא. נולד בבית לחם היהודית. מה אתם רוצים ממני? אל תבלבלו לי את השכל שהייתה פה פלסטין, כשכתוב לי בתנ"ך, נולד בבית לחם היהודית. הגיע לעמו היהודי בירושלים. מי אתם שתגיד לי שירושלים שייכת לפלסטיני? שכשבזמן הזה, אף פלסטיני לא היה שם, ואף מוסלמי לא היה שם, כי אסלאם לא היה שם עדיין. אז אתה עונה לקו הדתי, באמת אמרת שיש רגע, אני בא. ואז אני מגיע, עכשיו, סיימתי מהתורה, זאת אומרת, תורת תנ"ך וברית החדשה, בוא נעבור לקוראן. כן. ואני שואל את המוסלמי לידי, כמה פעמים ירושלים מוזכרת בקוראן? עושה לי,
אלפי פעמים. מה המספר? אני לא יודע. 0. 0 פעמים ירושלים מוזכרת בקוראן אל-כרים. כמה פעמים פלסטין מוזכרת בקוראן? בערך. מניח שאפס. 0. כמה פעמים בני ישראל מוזכרת בקוראן? הרבה. 44 פעמים לפחות. בני ישראל זה היהודים. זה בני באמת? ישראל זה בני ישראל. כן, לא, זה לא. בעיני ה... ברור, לא רק זה. כתוב, אודחלו לארד אללדי וועדה, יש פסוק בקוראן שאמר, תיכנסו לאדמה שהובטח לכם, שהובטחה לכם. כן. עכשיו, ברור שיש עוד הסתעפויות בקוראן שאומר, ברגע שתפסיקו לפחד ממי שעכשיו נמצא באדמות, ולא תפחדו אם לא אבל זה לא משנה לי, כי עובדתית, הם, במשחק הזה של מי היה קודם, הרגע הבאת לכם, גם דרך היהדות, הנצרות והאסלאם, שהיהודים היו פה קודם. מה עם מי שקופץ לו בלוטות החילוניות? יפה. אתה חילוני עכשיו לא מאמין משום דבר. כן. מה השנה שבה הייתה העצמאות של מדינת פלסטין? ומי הנשיא הראשון? ואיך קראו לו? זה לא היה. רגע. מתי המדינה הערבית הפלסטינית המוסלמית שלטה ומה הגבולות שלה? אני לא הולך בכלל לפלסטין, אני לא חושב שאתה צריך לשכנע מישהו בציבור שזה בעיה. עזוב, אני אומר מה שאני אומר כרגע. העניין הוא למה אתה אומר לא הבנת חביבי. אם אתה אומר את זה, אז אין לך מושג מה קורה בחול. על זה הוויכוח. שהייתה מדינה פלסטינית. שהיה צבא, שהיה נשיא, ואנחנו כבשנו את המדינה הזאת ולקחנו אותה. זה הוויכוח, אח שלי. באמת? זה הוויכוח. טוב, זה הוויכוח, זה הבעיה. אני התייחסתי לזה לשולי. בגלל זה אסור, זה הבעיה שאנחנו מתייחסים לשולי. כשאני יושב אצל פירס מורגן, ואני בא ואומר לו, אנחנו צריכים לדבר על ההיסטוריה קודם, כי ברגע שאומרים לך, כבשו אותי, אז אתה אומר לעצמך, רגע, ממי נכבשת? יהודים כבשו אותנו. למה? עכשיו, למה? כי ערבים חיו פה. לפני 48 היו פה ערבים. ופלסטין הייתה פלסטין, אבל גם גולדה מאיר הייתה פלסטינית, עם דרכון פלסטיני, אבל זה לא הפלסטין שמדברים עליה. כן. וכשאתה לא מסביר מה זה הפלסטין שהייתה לפני 48, בזמן הזה, בעולם, מראים להם מטבעות של פלסטין, 1942, וכתוב על זה פלסטין באנגלית ובערבית, ואגב, בעברית, ארץ ישראל. כן. פלסטינה, ארץ ישראל. כן, אבל מוחקים את זה דרך אגב. ברור. הסבא שלי עלה לפלסטינה. יפה. אז הם לא מבינים שפלסטינה, כן. והם לא מבינים מאיפה השם הזה, ומתי השם הזה ניתן. אני סוף סוף מבין גם מה הלך לך בפירס מורגן, וגם מה הקטע של המלחמה שאתה נלחם בחזית. זה באמת על זה, אני חשבתי שמרכיב המדינה הפלסטינאית לא קיים בכלל. זה על זה. לא חשבתי, פירס מורגן מאמין בזה? זה העניין. שאם אתה לוקח את פירס מורגן, ברגע שהוא נכנס לעימות, או לשיח, איפה זה כאילו, כל הזמן ידעתי את זה, אבל איפה זה ממש, נקרא לזה, התחדד אפילו עוד יותר, אני יושב מול פירס מורגן, שואל פלסטיני מעזה שאיבד משפחה שלו במלחמה, ואומר לו, יש לכם כאילו בעיה עם היהודים? הוא אומר, לא, אין לי בעיה עם היהודים, יש לי בעיה עם הציונים שכבשו את האדמות שלנו. וזה לא נכון. יש בעיה עם הפלסטינים היהודים, כי בכל ספרי הטקסטבוק שלהם, זה נגד היהדות, וגם אחד הספרים הכי... כן, של היטלר. ברור. ובהפגנות, חייבר יהוד, ויהודים לא יודעים מה זה חייבר. חייבר זה הקרב המפורסם של הנביא מוחמד, והצבא שלו, כנגד היהודים שהתיישבו בחצי האי ערב, ולא הסכימו לקבל על עצמם את האסלאם, כתוצאה מכך, הצבא של מוחמד בא ופשוט חיסל וטבח ביהודים. כן. וכל פעם שהפלסטינים מזכירים את חייבר, ואני רוצה שכל אחד שעכשיו מקשיב לנו ושומע את זה, אם אתם שומעים בחדשות פתאום רואים הפגנה של הפלסטינים ומצועקים חייבר, תבינו שכל המשמעות של זה, זה פשוט טבח ביהודים. כי הם אומרים לך, חייבר יא יהוד, ג'יש מוחמד סופה יעוד. חייבר זה תזכורת לאזור, יא יהוד, פונים ליהודים, וצבא מוחמד עוד יחזור. וזה בעצם מה שקורה היום בפיגוע היום. בוודאות. עכשיו, משחזרים את זה. עכשיו, כשפירס מורגן לא מבין שהמלחמה היא מלחמת דת, והיא לא מלחמת של שטח,
כי אם זה היה מלחמת של שטח, מזמן לא היה כבר פה שלום. הרי הצרנו להם את ירושלים המזרחית כעיר הבירה. 101% מהשטח של אגדה פלוס, 97% מהשטח של אגדה, ועוד 4% מהשטח של ישראל. מנהרה, מעזה לרמה. הצרנו את כל הדברים, זה לא מעניין אותם, כי זה לא מלחמה על טריטוריה. זה מלחמה על כל הטריטוריה. זה לא מלחמה על להיות ביחד לצד היהודים, אלא על חשבון היהודים, על חשבון הישראלים. ואני לא יכול לקבל את הדבר הזה. עכשיו, גם כשאני בא, ואני מדבר עם פירס, ואני מדבר עם אנשים, או רואה איך פירס מורגן מתייחס למישהו שאיבד עכשיו את הילדים שלו, והוא אומר לך, כבשו אותי. כבשו לי את האדמות, אנחנו נלחמים בהם כי כבשו לנו את האדמות שלנו. אבל רגע, פה יש את המרכיב שהוא לא נכון. לא מהבחינה שלו, אתה יודע, אולי הטרמינולוגיה פה בעייתית, אבל אני לא עשיתי את החיבור למדינה בהכרח, כי כן בפועל באת גירשת האנשים, אתה יודע, זה לא, אף אחד לא צריך, זה גם כן היסטוריה. ההיסטוריה אומרת שב-1947 תוכנית החלוקה הגיעה לעולם. והתוכנית החלוקה נתנה שטח ישראלי יהודי ושטח פלסטיני ערבי. שזה מדהים, לא היו אומרים שטח פלסטיני, אמרו שטח ערבי, דרך אגב. הזהות הפלסטינית והלאומיות הפלסטינית התחילה ב-1964 עם אש"ף, אוקיי? עד אז דגל פלסטין בכלל היה צהוב, היה מגן דוד צהוב, וחצי לבן, חצי כחול. זה היה דגל פלסטין באטלס, מה שנקרא. אוקיי? הדגל הפלסטין שאתה רואה היום, זה דגל אש"ף שאומץ ב-1964. עכשיו, אתה אומר, רגע, לפני חבר'ה, ב-1947 באו ואמרו, חבר'ה, תקשיבו, הבריטים, המנדט הבריטי יוצא. עכשיו, שנייה לפני זה, לפני המנדט הבריטי היו העות'מאנים, לפני העות'מאנים היו עוד ועוד ועוד. השטח הזה כל הזמן היה כבוש על ידי מישהו. כל הזמן השטח הזה היה כבוש על ידי מישהו. כך שכשישראל באה, ולצורך העניין ניצחה במלחמת העצמאות, היא פשוט כבשה שטח שכבר כבוש במשך שנים, והחזירה אותו ליהודים אי שם אלפי שנים לפני שטח. זה מה שאני חושב שמורגן חושב. שכמו אינדיאנים, באת, העפת אותם, ועכשיו עשית מדינה. אבל מי זה האינדיאנים? כביכול אבל אתה האינדיאני! כן. אתה האינדיאני! לחילוני זה קשה לתפוס. אתה האינדיאני, אחי! כי גם היסטורית, בלי להיכנס להיסטוריה של הדת היהודית, הארכיאולוגיה אומרת שיש סממנים יהודים על האדמה הזו במשך אלפי שנים, במטמעות ושפות וכן הלאה. אתה האינדיאני, חביבי, תתעורר. כן. הבנת? לכן זה לא, לכן, ופירס מורגן מגיע למצב היום שמצליחים לשכנע אותו שהם האינדיאנים. והם לא האינדיאנים. והבנת למה אני... כן, ובזה אנחנו מפסידים. בטח. עכשיו, שים לב, יתרה מכך. הבנו עכשיו שהיהודים הם האינדיאנים ביחס לארצות הברית והאינדיאנים, כן? אוקיי. והבנו גם שגם בדת האסלאם, היהדות והנצרות אפשר להוכיח את זה, וגם כחילוני אפשר להוכיח את זה, בגלל הממצאים הארכיאולוגיים שאנחנו רואים לאורך כל ההיסטוריה שיש שם. עכשיו שוב, אנשים יגידו לך, אני לא מתחבר לדת היהודית, אבל אתה לא יכול לקחת את הסממנים של בית מקדש הראשון והשני שנמצאים בירושלים. אתה לא יכול יש רשות העתיקות שחפרה ומצאה את כל הסממנים שנים קדימה. אי אפשר להתכחש לזה. אז אם אתה חילוני שמלומד, אתה הולך לארכיאולוג, ואתה אומר לו, רגע, תראה לי ממצאים משנת בית מקדש הראשון ובית מקדש השני, והוא מראה לך, אתה אומר, זה עובדות, אתה לא יכול להתכחש לזה. לכן גם אם אתה חילוני, ולא מטומטם, ולא בעל אג'נדה מסוימת, ומוטה, אז אתה אומר, וואלה, העובדות אומרות את האמת. אבל, רגע, עצור, שים לב. באתי לך, בכוונה, חזרתי שנייה אחורה, ואני שמח שחזרתי אחורה, כי זה חידד לך את מי האינדיאני פה. למרות כל זאת, אני אומר לך שאם אני הייתי חי כיהודי ב-1947, הייתי מסרב לתוכנית החלוקה. כי עם כל הכבוד, זה לא שטח שלכם. אבל, היות והיהודים בתקופה הזו, וככה מה שאני למדתי וראיתי, למה גם אני אומר את זה? כי היהודים קיבלו על עצמם את התוכנית החלוקה. אף על פי שמבחינת מקורות טבעיים ומשאבים טבעיים היו יותר בצד הפלסטיני, בחלוקה. אני כל הזמן גם צוחק על זה, ואני אומר תודה לאל שזה לא התקבל, כי אחרת, לפי מפת החלוקה, נצרת הייתה פלסטינית. כן. ואז אני הייתי פלסטיני, ואני לא רוצה להיות פלסטיני, כי עם פה כזה, כנראה שלא יחזור. לא היית מגיע לגיל הזה. אז רגע, אז אם היהודים ב-1947-48 קיבלו את תוכנית החלוקה, והערבים לא קיבלו אותה, והערבים פתחו במלחמה והפסידו, מה אתם רוצים? אני יכול גם להגיד לך שסבא שלי, בגוש חלב, ז'ש, גבול הצפון. יש לנו אדמות שם. יש לנו אדמות עד היום.
סבא שלי קיבל הנחיה מהמנהיגים הערבים מסוריה ולבנון לצאת. אמרו, תצאו, אנחנו נלחמים ביהודים, נלחם בהם, ננצח, 48 שעות אתם חוזרים. סבא שלי אמר, אני לא עוזב את האדמות שלי. וכשצה"ל יגיע, אנחנו נגיד להם, אהלן וסהלן, אנחנו לא נלחמים, אבל זה האדמה שלי, אל תיקחו לי אותה. זה האדמה שלי, אבל אני לא נלחם בכם. וצה"ל הגיע. ולא נלחמו. ועד היום יש לנו את האדמות האלו. הסיפור שלי לא אומר שזה הסיפור של מה שקרה ב-1948, אח שלי. אני לא בא להגיד שאנשים שהיו להם אדמות לא איבדו אותם ולא שום דבר, אבל זה מלחמה. וזו מלחמה שהמנהיגים הערבים הביאו עלינו. כן. והפסידו. והפסידו הפסד צורם, ואתה יודע מה? תודה לאל שהפסידו. כי אז הייתה לי זכות להיות ישראלי וחופשי. עם כל הבלגן והבעיות שיש כאן, אבל יש לי את היכולת להיאבק למען זה. ולכן אני אומר לך, שאם אנחנו היינו גם יודעים, כי לא סתם אמרתי לך שחלק מהיהודים גם נשמע כאילו איבדו את ההיסטוריה של עצמם. וכשהם בעצמם מאבדים את ההיסטוריה, אז קל מאוד שגם העולם יגידו, וואלה, תשמע, היהודים גם ככה אומרים את זה, אז מה אנחנו באים בטענות לעולם, שכאילו אומר לך שהפלסטינים היו לפני היהודים, בזמן שיש יהודים שאשכרה גם טוענים את זה ואומרים את זה. Yeah. הבנת? ולכן, ההסברה הישראלית, וזה בעצם הסיומית שלי, למה אנחנו מפסידים, ואיך אנחנו יכולים לשפר את זה. זה ממש הסגירת מעגל, וזה מזכיר לך, זה אשכרה השאלה הראשונה ששאלת. בדיוק, לגמרי. ביום שקודם כל אנחנו נדאג להתעקש, על כך שאנחנו לא עם כובש, שהיהודים לא עם כובש, ושהישראלים, שביניהם גם יהודים וגם ערבים, נמצאים בשטח שאיפה שהם צריכים להיות, ביום שנתחיל גם להבהיר את זה, גם לאויבים שלנו וגם לחברים שלנו, ולהבהיר גם כמה היינו מוכנים לוותר בשביל השלום, ולהראות כמה עשינו בשביל לוותר כדי שיהיה שלום, מהנקודה הזו שאנחנו קודם כל בעצמנו מבפנים מאמינים באמונה שלמה בזה, נוכל לדברר את זה קצת יותר טוב. ואני אוכל לעמוד בביטחון מלא מבלי לפחד מאיזה טמבל מהחברה היהודית בישראל, שאשכרה בא, ולמרות שיש לי את כל העובדות ואת כל הממצאים, אבל כיוון שהוא יהודי שאומר לי שאני טועה בזמן שאני מגן על המדינה היהודית, אז אוטומטית יגידו, מי אתה הערבי שתגיד את זה בזמן שיש יהודי שאומר את זה? אז ישר האנטי-ישראלים ייקחו את המילה שלו, יפערו אותה ויוצאו אותי כמה? כבוגד ומשת"פ ועושה את זה בשביל כסף. אז בוא נגיד לך משפט אחד. שקל אחד בחיים שלא קיבלתי במדינת ישראל. שקל אחד לא קיבלתי. ואני אגיד לך אפילו יותר מזה. כשמשרד החוץ ביקשו ממני להצטרף לפעילות של שגרירות ישראל באוסלו, הביאו לי חוזה, כדי שמן הסתם אני אהיה בפגישות האלו זאת אומרת שאני אעמוד בפגישות האלו, ועל כל פגישה גם רצו לשלם לי סכום מסוים. אמרתי להם את כל הסכום הזה מה7 פגישות שאני אמור לעשות, אוקיי? את כל הסכום הזה, אתם הולכים עכשיו אתם כל כך מורדים מהחוזה, ואתם אומרים, הסכום יתרם לעמותה כך וכך, או לא רוצה את הכסף הזה. אני עושה את מה שאני עושה, כי אני מאמין בלב שלם במה שאני עושה. מאמין באמת בלב שלם, ואני חושב שאני חייב גם לעשות את הדברים האלו. הכסף הוא לא מה שיניע אותי בין לעשות את זה או לא לעשות את זה. ברוך השם אני מתפרנס בצורה מכובדת, ולא חסר לי כלום. אבל אני מתעקש את כל ההסברה שלי למען המדינה שלי, אני אעשה אותה מהמקום שבו אני מתנדב, כי אני רוצה להוכיח גם לחברה הישראלית, יהודים וערבים. במיוחד אלה שהם אנטי, כן? שאני עושה את זה באמונה שלמה, ובטח לאותם קיצוניים שבאים, בטח אתה עושה את זה בשביל כסף, ואז שמגלים שאני לא עושה את זה בשביל אפילו שקל אחד לא קיבלתי, אז כאילו זה שובר אותם, זה אומר, רגע, אז למה הוא עושה את זה? כן. הוא אשכרה מאמין בזה, אוקיי? אז בגלל, או בזכות העובדה, שאני מכיר את העובדות, מכיר את ההיסטוריה, מכיר את הנפשות הפועלות, יודע שיש קיצונים, אבל יודע שיש פה רוב אנשים מדהימים בכל הפסיפס של החברה הישראלית, אני ככה. ואני אמשיך להיות ככה, אחי. חרף כל האיומים וכל הקשיים והאתגרים, הן מתוך החברה שלי, הערבית, והן מתוך החברה שלי הישראלית, וגם מתוך המדינה. לא פשוט לי גם כן. אבטיח לך דבר כזה, דניאל. כל עוד אני מקבל את הגיבוי ואת התמיכה מהמשפחה שלי המדהימה, המטורפת, וכמובן שאני מהמשפחה שלי, זה גם הבת זוג שלי, וכל עוד אני מקבל גב מרוב העם, אני אהיה העצם תקוע בגרון של כל
אנטי-ישראלי, ולא אכפת לי איפה אתה בעולם. מפה עד אוסטרליה. וואו. טוב, אז תחמנו את זה מדהים בסוף. ידעתי שבסוף נסגור מעגל. מדהים. טוב, פרק 200, ממש ממש תודה לך, יוסף. מזל טוב אח של הפרק 200 לפרק של 2 מיליון גם כן, אחי, באמת. נהניתי איתך מאוד מאוד. אני ממש ממש תודה.